ערב טוב. מוכנים? עוד רגע, הדלתות ייפתחו וסיפור חדש יתחיל להיכתב. נו באמת, כמה פעמים כבר אמרתי את זה? עוד פעם, המשפטים הדרמטיים האלה. השנה אני חייב להתחיל אחרת. אולי נתחיל מגבוה? בואו נתחיל מההתחלה. ערב טוב לכם. בית חדש. עונה חדשה. עונה שתשבור את כל השיאים. איף, זה גדול מדי. צריך רגע פשוט. אולי אני אתחיל מחדר האח? עונה חדשה. חדר האח חדש. שבניתי שחף וטליה? האח גדול. שלום. מה אתם עושים פה? אתם לא בהיריון? כן, זה בן. אנחנו הולכים לקרוא לו קאזם. טוב, מזל טוב וזה, אבל יש לי עונה להתחיל. אולי פשוט נתחיל עם הדיירים החדשים. כי זה מה שבאתם לראות הערב, לא? אני החלטתי שמשהו גדול יצא ממני. יש לי פה, ברוך השם, פה. מגיל 6 אמרו לי לרדת במשקל. רק מהממת. זה מגיע לפעם אחת. יש מחבלים בקיבוץ, אבל יצא לי לכן. ישבתי לך, נחבקתי כל מילה. מקסים, אני מיוחד, למה שלא יאהבו אותי, כאילו? תסתכלו על הילדים האלה. בגיל מאוד צעיר, הם היו מלאי חלומות. בשבילם, לא רק בניתי בית חדש, בניתי עולם. ואת העולם הזה הם יאירו בחיים. שאי אפשר לתכנן ואי אפשר לצפות מראש. אפילו אני לא יודע איפה יתחיל סיפור האהבה של העונה. איפה יתבשלו חברויות אמיצות. באיזה ניגון הדיירים ישירו ביחד את הקדוש. איזה דייר ייקח לעצמו כוח שמעולם לא היה. ומי יהיה זה שיסחוף אחריו מדינה שלמה שתגשים לו את החלום. עכשיו כשאני חושב על זה, אולי אני אומר את אותם הדברים בפתיחה של כל עונה. אז מה? כי ברגע שהבית הזה מתמלא בחיים, מתחיל להיכתב פה סיפור חדש, שלא דומה לשום דבר שהיה פה קודם. אף אחד לא יודע מה הולך לקרות. ואף אחד לא יודע מי יהיה הדייר האחרון שיצא מהבית. לירון וגיא, בואו נתחיל. באמת. שידור חי ברשת 13. אז וואו. כן, נא להסתייג בהתאם לעונה החדשה של האח הגדול שמתחילה ממש עכשיו. מה הולך פה? איזה אנרגיות משוגעות. כמה שאנחנו התגעגענו אליכם. 10 חודשים עברו מאז הפעם האחרונה שעמדנו כאן והרמנו לאור בן דוד את הידיים באוויר והכנסנו עליו כמנצח הגדול של האח הגדול 2024. והערב ייכנסו לבית בזה אחר זה הדיירות והדיירים החדשים שהאח הגדול אסף מכל המדינה. הם יצאו יחד למסע הערב שאותו כולנו נראה על המסך 24 שעות ביממה. ובסוף המסע הזה אי שם בספטמבר אנחנו נגלה במי אתם בחרתם לדייר האהוב במדינה שיצא אלינו האחרון מהבית ויוכל לזכות ב1,000,000 שקלים. הדיירים והדיירות כבר בדרך לפה. כן, גם אנחנו קראנו את כל השמועות. המון שמועות. המון. אנחנו יכולים להבטיח לכם שאתם תתחילו לגלות איזה מהשמועות הן נכונות ואיזה לא. נכון, אבל מה שאנחנו כבר יכולים לגלות לכם זה, תקשיבו טוב, אם אתם מכירים מישהו שקוראים לו ארז, טל או נתנאל, ואם אתם מכירים מישהי שקוראים לה תרצה, לורן או שלי, אז יש סיכוי גדול מאוד שהם נכנסים לבית הערב. כן, שמעתם נכון. שנייה רגע, תעצרו, צופים יקרים, תראו, יש הרבה שאלות באוויר, מלא. מלא. אז העונה
אנחנו רוצים להיות איתכם הכי פתוחים שאפשר, ולעשות משהו שעדיין לא עשינו. אוקיי. אנחנו עכשיו נענה על שאלות מהקהל, רגע לפני שנצא לדרך. כן, אשכרה קדימה, מתחילים לירון, בואי ככה. נלך טוב, על זה. בסדר, בסדר. אז אני בוחרת, בוא נתחיל איתך שם מקדימה. היי, איך קוראים לך? ערב טוב גיא, ערב טוב לירון. קוראים לי אור, ואני זכיתי באח הגדול 2024. גבירותיי ורבותיי, אור בן דוד! שמע, איזה קטע, אור, אנחנו הרגע דיברנו עליך. בקיצור, יאללה, מה שאתה רוצה, תשאל את השאלה. רציתי לדעת, האם השנה אתם תכניסו דרבוקיסט על חלל שמעריץ את עופר ניסים? לא, אבל אור, תקשיב טוב, יש לנו דייר שהקים את מועדון המעריצים הרשמי של ירדנה ארזי. ירדנה ארזי? כן. אני בוחר להישאר במחנה של עופרה. אנחנו יודעים, ראינו אותך מנגן עם עופרה. ידוע. טוב, קדימה קהל יקר, עוד מישהו, מישהי, שאלות אלינו, דברו. הבחורה שם. היי לירון וגיא, מה שלומכם? הופה! ירדן אדרי! שלום, ערב טוב. מה העניינים? אני ירדן, ואני באמת דיירת עבר בבית האח. כן. וככה רציתי לדעת... רגע, היא רוצה לשאול את השאלה. רגע! יש כל מיני שמועות על דיירי עבר שאמורים להיכנס וכו', ואני רוצה ככה לדעת. הופה, דיירי עבר, את שואלת. קודם כל, שאלה מעולה, ירדן. שאלה טובה, נכון? איך אני אענה על השאלה הזאת? השאלה במקום. שאלה במקום, יפה. כן. תראו, אנחנו לא יכולים לתת תשובה לשאלה הזאת עכשיו, אבל אולי בהמשך הערב, בסופו, אולי מחר. אולי בכלל בשבת, כי השנה, תקשיבו טוב, אירוע הכניסה הולך להתפרס על 3 ערבים, 3 קדושים ומרגשים. הבנתי, ירדן? אוקיי, אז אני מבינה שאתם לא באמת יודעים מה הולך לקרות. ירדן, את אמרת את זה, תודה רבה. טוב, הקהל ברחבה, יש לנו זמן לשאלה אחרונה. דברו אליי, מי? הבחור עם השרשרת. היידה. אהלן, גיא לירון, קווין רובין. אני לא הייתי באח הגדול, עדיין. היי, קווין רובין! אהלן. כן, דבר אלינו, מה רצית לשאול? טוב, רציתי לשאול, העונה יש אח לילה? מה קורה? זהו, רציתי לדבר איתך על זה. ברור שיש אח לילה, ואתה יודע מי מנחה את זה? נו, קווין רובין! והתוכנית הראשונה שלכם כבר בשבת, אח לילה. זה סופי? סופי מוחלט. אני חייב להתקשר לאמא שלי, פשוט חולה על אח לילה. תתקשר בטח, זה הזמן, בשידור חי. אמא? כן. זה בשבת. כן, עכשיו הם אמרו לי, זה בשבת. תודה רבה לקווין רובין! יש לו קשר חזק עם אמא, זה יפה, זה מרגש. קצת אובסס בשידור חי. אוקיי. אבל עכשיו, צופים יקרים, הגיע הזמן שנקבל לפה את הדייר הראשון שייכנס לבית. זו דיירת, ושימו לב, היא כנראה הדיירת שמדברת הכי מהר בתולדות האח הגדול, וקוראים לה שלי. מה זה בלחש? לא. היי, אני שלי אושלקה, בת 19.5 מאשדוד. באוקטובר יש לי יום הולדת 20. למה חשוב לך להגיד שבאוקטובר את בת 20? כי נולדתי ביום של טיטי פרי. כן? נולדה ב-25 ביום שלי ואני שרופה עליה. למרות שאני לא מכירה שום שיר שלה, אבל אני שרופה עליה, אני עכשיו רוכבת על זה. בגלל שהיא עלתה לחלל, אנחנו חוגגות יום הולדת באותו יום, אז אני מתרגשת. ואת לא מכירה שום שיר? שום שיר, חוץ Flower to the moon. נראה לי זה שירה. מה את עושה? איפה? בחייך. אני מעלה סרטונים ברשת החברתית. רבותיי! על כל הלקוחות המסכנים שמבקשים קפה על חלב שיבולת שועל עם סויה בצד, בלי קצף, להעלים את הכפית, אם יש נוחיות, אם יש חלב אורז, כל התרמית הזה. לקנקן מים זה בריפית, אפשר גם קרח ולימון לקנקן, בטח, אולי גם נוסיף חזירו לבפנים, ואז יהיה תערובת עם לימון בננה. וכמובן נשאיר עם 4% טיפ, כמובן, חמוד שלי די. שתה קפה בבית, אני סיימתי איתם, סיימתי עם הלקוחות. רגע, שלי, שנייה.
תמיד מדברת ככה מהר? תמיד מהר, כולם חושבים לדברת על 1.5, אבל זה תמיד המבטא שלי, השפה שלי, תמיד גם... סבתא שתמיד אומרת לי, בתשומת מדברת... ואיך אוכלים אותך? עם סכין ומזלג, מה זאת אומרת איך? שבת שלום וקרובים ותמנונים. לא כולם מתחברים. יש כאלה שלא אוהבים. נגיד, ברשת כולם עפים עליי. אני מעלה סרטונים נורא אמיתיים מהיום-יום. אני כל כך אופנית בשוק. מי שאני מפעילה את הסטורי שלי, את המצלמה, ומעלה סרטון, והוא מתחיל לרוץ. אין פילטר, היחיד שאני אשים זה אולי פילטר פריס, טיפה לאזן את הגבוביות וזה. וזהו. מה שיוצא, ככה אני מעלה, לא אכפת לי מה יגידו. הבטן טיפלת לבחוץ. היד תרפף, זה לא מעניין אותי. הנה, עם איזה חולצה אני, והנה, היא בחוץ. מה קרה? אני פשוט אוהבת אוכל. מכורה לאוכל, אוכל זה הדבר האהוב עליי בעולם, ומזון במיוחד. תמיד אהבתי לאכול, אי אפשר, זה לא עוצר ממני. אתמול הזמנתי 48 נגט. אז אכלתי אותם, לא 48, הייתי עם עוד 2 חברות, אבל הזמנתי. זה יכול לקרות לי, במיוחד שיש את המבצע של מפעל הפיס, שזה 17.90 על 24 נגטים, שזה בכלל סייסים. עוד משהו? הייתי עובדת בפיצריה, אוקיי? לא נדבר עליה. ותמיד שהיה לי דודה לפיצה, הייתי אומרת, אוקיי, שימי, הפיצה שלך מוכנה. לא היה שימי, הייתי מוציאה את הפיצה מהתנור, אוכלת מתחת לשולחן, תמיד. את היית ממציאה לקוח? כן. מדפיסה בון? מדפיסה בון אמיתי, שימי, קוראת לו בקריזה, שימי? שימי לא מגיעה, פיצה בבטן שלי. וואו. רווקה? כן, ביטולת חיבוק, ביטולת נשיקה, בחיים לא הייתי בזוגיות, בחיים לא התנשקתי, בחיים לא התחבקתי, כלום, נאדה. לא? כלום. למרות שפעם אחת התנשקתי עם תפוח ואני נשבעת שזה קרה. אני לא התנשקתי עם תפוח. אני כן. זה אמיתי, זה עובדתי, זה גם קרה לי. אבל דייטים, היו לך? לא, חוץ מן הנשב של הבית ספר בפריות ב'. הבנתי, אוקיי. זה היה בכלל תקרית בפני עצמה. הבן זוג לנשב בחר בי סקנד צ'אנס על ליצן חצר. למה? כי היא סירבה לו. אוקיי. זהו. זה מה שהיה בנשף? כן, אוקיי. פשוט לא אהבתי. בחרו בי סקנד צ'אנס. ואני סקנד וואן. נשמעת שאני סקנד וואן. למה את רוצה להיכנס לבית האח הגדול? קודם כל כדי להראות מי אני, ואני אחת ויחידה. ואני גם נורא אוהבת להגיד דוגרי בפנים. אם מישהו לא יבוא לי בעין, אז אני אגיד לו את זה בפנים. אני רחל עליו כמובן, אבל אני אגיד לו את זה בפנים. מה זאת כמובן? מה זאת אומרת? את אוהבת לרחל? אני אוהבת... די משקרני, ברור שאני אוהבת לרחל. אני קסקסה לא קטנה, אבל אני גם אומרת את זה בפנים. איזה משוגעת אלה לילי. באמת, גולת הארורה זה חתיכת חסרת עולה. חתיכת ליצן רפואי. זה עומד מושקע כי ממולא באוף. ואז יכולים גם לצאת עליי. מי שיפגע בי, אוי, הוא יחוסל. אז מתחיל הקסה. מתחיל לכניסה לטוסטר והשרפה בפנים, ולא להוציא את התקע. אני מתחיל לפחד. יכול להיות שתמצאי את עצמך לבד בגלל זה. אני לא אהיה לבד. אני אוהב אותי, איך אתם שלא לאהוב אותי? אני אוצ'ו. חפרתם. גבירותיי ורבותיי, קבלו את שלי! זו הדיירת הראשונה שנכנסת הערב לבית האח הגדול, זו שלי, וכמו ששמתם לב, היא מדברת מאוד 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 מהר. מאוד מהר, לירון, אבל היא לא נושמת. הנה משהו שלא ידעתם על שלי. כדי להוציא את רישיון הנהיגה שלה, תקשיבי טוב, היא ניגשה ל-28 מבחני תיאוריה. מה? היא לקחה 125 שיעורי נהיגה אמיתי. מה? היא עברה אחרי 7 טסטים. שלי. היא גם החליפה 3 מורי נהיגה, כי 2 לא האמינו בה, אבל שלי, אנחנו מאמינים בה. בטח, אם האח הגדול בחר בך להיות הדיירת הראשונה שתיכנס לבית, אז כנראה שגם הוא מאמין בה. שלי כמובן לא יודעת שהיא הדיירת הראשונה שנכנסת לבית. הנה הדלת נפתחת, בהצלחה שלי. בהצלחה שלי. שמעון בר יוחאי. יואו, אבא רבי שמעון. אין מצב שאני ראשונה. זין! אימא'לה, אני לא מאמינה. יואו! אבא רבי שמעון! שמע ישראל. יואו, בא לי ענב. מותר לי לקחת ענב? טוב, יאללה. אני אקח דובדבן. לא, אני לא אקח כלום. למה אני ראשונה? אני מקווה שהכל בסדר. שמאללה!
שלי תנשמי, שמאלה, הכל בסדר. שלי תלמד להתנהג בהתאם, זה שידור חי. השילוב של רבי שמעון. כן, טוב. אז שלי היא הדיירת הראשונה שנכנסה לבית האח הגדול. עכשיו תקשיבו טוב, תזכרו טוב טוב את הרגע הזה, כי הפעם הבאה שאנחנו נראה בתוך הבית רק דייר אחד, יהיה בסוף הקיץ בגמר הגדול של העונה. ועכשיו בואו נקבל את הדייר הבא שייכנס לבית. דנה אינטרנשיונל וירדנה ארזי, אנחנו מקווים מאוד שאתן צופות, כי אתן מכירות היטב את הדייר הבא. צופים יקרים, תכירו את דרור. אתה מתרגש? לא. מה, בכלל לא? ממש לא. לא שאין לי רגשות, כרגע אני לא מתרגש. ממה להתרגש בדיוק? מי אתה? אני דרור. או שבשביל חלק מהאנשים דרורה. שלום דרורה. לא, זה דרורה עם עין. דרורה? כן. דרורה. ברור שזה דרורה. איך אני אקרא לך? איך שזורם לך כפר עליך. אנשים פונים אליי בלשון נקבה, בלשון זכר, תמיד כולם מקבלים תשובה. תלוי איזה תשובה. אתה אומר, לא תמיד יאהבו את התשובות. יש לי פה, ברוך השם, פה. איתו עשיתי קריירה, אבל הוא גם סיבך אותי לא פעם ולא פעמיים. למה הוא סיבך אותך? שיפטים מאוד קצר. אני אומר מה שאני חושב, לא בהכרח לפעמים מה שאני מתכוון. איפה הוא סיבך אותך? איפה לא? איפה לא? איפה לא? איפה לא? אתה מתבייש בזה? במה? קודם כל, אני ובושה לא חברים. אנחנו לא בקשר כל כך טוב. יש לי חברות אחרות. אני וכנות חברים. אני ויושר חברים. אוקיי? אני וטוב לפעמים חברים. אבל... כן. אני יכול להיות לך. אני מתחיל להבין את הדרורה. כן. מה אתה עושה בחיים? עבדתי כל החיים בתקשורת, יחסי ציבור. היום אני מה שנקרא יד ימינה של חברתי הטובה ביותר. כן, כולם יודעים, זו דנה אינטרנשיונל. אני אחראי על הסאונד, על הפלייבקים, על כל מה שצריך. אפילו שזה צריך לסגור לה את הריצ'ות מהקורה, אז אני שם בשבילה. אתם מכירים כבר הרבה זמן, נכון? כן. כבר מגיל הנעורים היינו ממש צמודים אחד לשני, למרות שהיא הייתה במחנה של אופרה, כן? היה לנו ויכוחים על זה בלי סוף. מחנה של אופרה? כן, כן. אופרה חזה. ולמה רבתם על זה? מה זאת אומרת? אני הייתי מנהל מועדון המעריצים של ירדנה ארזי, אפשר להגיד שהייתי מעריץ מספר 1. מה זאת אומרת? מה שאתה שומע. מה לא הסברתי ברור? לא הבנתי, מאיפה הבאת את המראה הזאת? יש לי מראה תמיד מותק. בשביל מה? מסתכלת מדי פעם, בודקת את הוואץ'. חשוב לך המראה. כן. לקראת התוכנית ככה, אמרתי אני אעשה שיזוף. לכבודי? ברור, הכן את עצמך לאח. שיזוף? כן, כדי לא להיות לבן. איך עוד התכוננת? עשיתי עיניים. תראי לי. הרמת אפיים. רק הרמת אפיים? בינתיים. איך תגיע לתוכנית? מרגול. יצא לך הדרורה. אתה רואה, זה יוצא לבד. למה אתה כאן? למה לך בית האח הגדול? עברתי תקופה לא פשוטה. אני עברתי ניתוח לב פתוח, ופתאום אתה מקבל את החיים כאילו במתנה, ואתה לומד להעריך יום-יום, ובאה ההצעה הזו לחוויה הזו, אז אמרתי, יאללה, go for it. אני מנסה לחשוב איך תהיה בתוך בית האח הגדול. גם אני. זה המון תלוי באינטראקציה עם אנשים. צריך להיות סובלניים איתי בקטע של הכל. תמיד אומרים לי, אתה צועק, אבל אתה לא מדבר, אתה צועק. וזה מטריף אותי. כי באמת אני לא צועק, זה הכל שיש לי קול מחריד. דווקא יש לך אחלה וויס. כרגע. חכה, עוד לא שמעת. אתה תחשף לזה. ואם מישהו מהדיירים יעיר לך על הקול שלך? יכתוב. מה, אני שביסטון? אני זה אני לא חשבן לאף אחד, גדול. מי שאוהב, אוהב, מי שלא אוהב, לא אוהב. אני לא אתחנף או לא יהיה לא אני כדי שיאהבו אותי. מה שאני אחשוב על כל אחד אני אומר, גם בפנים וגם מאחורי הפנים. אתה לא מפחד מזה? לפחד? ממה לפחד? ממה בדיוק לפחד? מה זה לפחד? לפחד. שהם יפחדו, מה זה לפחד? זה מה שכולם אומרים שיש לי. גבירותיי ורבותיי, קבלו את דרור! זהו דרור, או דרורה, כמו שמכנים אותו. וכבר הספקנו ללמוד עליו שהוא ובושה לא חברים, אבל יש לו חברים אחרים כמו כנות, יושר וטוב. אני צריך
חברים כמו כנות, יושר וטוב, כשהבסטי שלך היא הדיבה הבינלאומית דן אינטרנשיונל. לירון, העובדה הכי מסעירה, דרור הוא מייסד מועדון המרצים המקורי הרשמי הבלעדי של הזמרת שאנחנו שומעים עכשיו, ירדנה ארזי. חלום שלי שדנה וירדנה יבואו לצעוק לדרור בגבעת הצעקות. חלום שלי שדנה וירדנה ייכנסו לבית. אח גדול. הוא מתרגש מאוד, תראה אותו. תקשיב שייכנסו, והנה גם דרור נכנס מרוגש מאוד. נראה לי שהאח הגדול שמע, שיהיה בהצלחה. אפשר להתחרט? אוי. היי. אימא'לה, אני לא מאמינה. יואו, דרור, יא הזיה, אני לא מאמינה שאתה פה. אני גדלתי עליך, ואני סך הכל בת 19. כפרה עלייך. יואו, אני לא מאמינה, תביא חיבור, נעים מאוד, כפרה עלייך. אני יודעת, היית חדר לידי. באמת? איך קוראים לך? שלי. שלי, נעים מאוד. יואו, אני לא מאמינה. מה, את ראשונה? כן, אני לא האמנתי, אני לא רציתי. וואי. יואו, תיקחתי לגרום לך משהו. אימא'לה, הלב שלי. מה זה? נכון, אתה מתבאס עכשיו פתאום? לחיים כפרה, למה מתבאס? לא, פתאום תחושת לחץ כזאת, אתה לא מבין לאן נכנסת. אני לא מתבאס, כפרה עלייך. וואי, התלבשת סטייל עולם, אני לא מאמינה. איך עזבת ידיים ככה? וואי. אני לא שותה, אבל אוי, מחריד. וואי, רגע, תני לי לשבת. יפה, יש חיבור. נראה לי שדרור אולי יפתח לשם עם מועדון מעריצים שם בבית האח. אז דרור ושלי עם שני הדיירים הראשונים שנכנסו לבית האח הגדול. ואני נמצא פה עם גל, שהוא החבר הכי טוב של הדייר שיכנס לבית, ואני יכול לספר לכם מצופים של הדייר הזה, קוראים טל. אז תגיד לנו, גל, מה אתה יכול לספר לנו על טל? מה הקסם שלו? מה הוא יביא לבית האח? קודם כל אחד היה רוצה חבר כמו טל. וואלה. כל אחד. הוא תמיד בגובה העיניים, לא משנה מה, וגם יש לו את העיניים הכי יפות במדינה, זה אנחנו תכף נראה. ויש בו את כל קשת הצבעים, שזה משהו שלא קיים, מחכה הרבה סקרנות על הבן אדם הזה, לאט כולם יראו. כל הכבוד, נשמה, דיברת מאוד יפה על החבר שלך, תודה רבה גל. אני לא יודע מה איתך, אני לא יודע מה איתכם, אני כבר מת לראות את טל, נכנס אחרי ההקדמה הזאת, חזרה אלייך לירון. תודה גיא, תודה גל. אז שלי ודרור כבר בתוך הבית, ועכשיו טל עומד להיכנס לבית, ולפי מה שהחבר שלו הרגע אמר עליו, נראה לי שהוא הולך להיות דייר מאוד דומיננטי. הנה זה קורה, פרסומת אחת וחזרנו. לאומי יעשו זאת שוב, הם שוברים לכם את הלוז, מגבירים עכשיו את הקצב. בוקר לילה כל הזמן, תתקשרו, אנחנו כאן, הנוחות עכשיו שולטת. עצור. התחלנו, הלילה אף אחד לא ישן פה. כן, השירות פתוח 24 שעות. הלילה אף אחד לא ישן פה. הם שברו את השעון, 24 זה חלום. הם הביאו את השירות רק בלאומי בטוח, כי הם עושים מהפכה. הלילה אף אחד לא ישן פה. מהיום רק השירות של לאומי פתוח 24 שעות ביממה. ככה נוח. מה נוח? חלום. לאומי, הכי נוח בשירות. האח הגדול, אירוע כניסה! איזה יופי פה. כמו שראיתם, חזרנו אחרי פרסומת אחת בלבד, וככה בדיוק יהיו כל ההפסקות שלנו הערב, קצרות ומהירות, טיקי טקה. לא תספיקו להגיד בלרינה, קפוצ'ינה, מי, וחזרנו. צופים יקרים, לפני רגע הכרנו את החבר הכי טוב שלו, ועכשיו הגיע הזמן שכולנו נבין למה כולם כל כך אוהבים את טל. תשאל כל בן אדם עליי, הוא יגיד לך, זה בן אדם... לא יפתיע אותי אם אני אמצא אותו פתאום באפריקה או באנטארקטיקה. אז כנראה שכשיראו אותי פה, אז גם זה לא יפיל אף אחד מהרגליים. זה לא כזה מפתיע שאתה באח הגדול? לא מפתיע, כי החיים שלי הם סוג של הרפתקה אחת גדולה. קוראים לי טל, בן 31 מרחובות, רווק. איש של העולם הגדול, טייל, בכל העולם. זה לא היה תמיד ככה. חיים הובילו אותי, לא הייתי כזה אופטימי כל חיי. בשנת 2014, אני חייל סדיר בגדוד הנדסה, מבצע צוק איתן, פורץ, ואני נשלח להילחם, ושם בעצם חטפתי כמה זעזועים, ויצאתי משם מרוסק. מה זה אומר מרוסק, טל?
חטפתי פוסט-טראומה. תוך כדי לחימה היה תקלות מאוד מאוד קשה. והסמל שלי זה עוד חבר טוב מהפלוגה, שניהם נופלים. אני נמצא בכל ההתרחשות, אני נוכח בקשר, אני נוכח בצרחות. ושם בעצם אני אומר לעצמי שאם אני יוצא משם חי, אני הולך לחיות את החיים שלי כמו שאני רוצה. מתי אתה מבין שאתה הלום קרב? אתה מבין שאני הלום קרב. אני אחרי הצבא החלטתי לנקות את הראש וירדתי לגור באילת. אחרי 7 חודשים פתאום אני חוטף פלשבק. אני לא מבין איפה אני נמצא, אני יורד לפזצתה. אני מבין שאני בפקעת רגשות משמחה לעצב, לדיכאון, ובעצם כאן מתחיל הכדור שלג. התחלתי לשתות בבוקר אלכוהול, והתחלתי לצאת למסיבות. אני לא מופיע לעבודה. אני מתחיל לאבד שליטה על עצמי. פשוט מתפוצץ. הגעתי ממש לתחתית, וההורים שלי פשוט יום אחד הגיעו לאילת, ופשוט בעטו אותי חזרה הביתה. ילד בן 22 מפוחד מעצמו עם חוב של 50,000 שקל, הערכה עצמית בפרצוף, ואני פשוט אומר, מה הייתי בעולם הזה? בגיל 24 מגיע איזשהו מפנה. חבר מאוד מאוד טוב שלי שלחם איתי בצבא, והוא אומר לי, תקשיב, טל, יש איזה סרט שאתה חייב לראות אותו. סרט שישנה לך את החיים. הוא מקרא Into the Wild. ואני רואה את הסרט ואני אוכל כפה רצינית. כי מה? כי זה אני שם. אני זה הוא. ואמרתי לעצמי, אתה קם על הרגליים ואתה מרים את עצמך. לקחתי מוצ'ילה גדולה על הכתף, ובעצם התחלתי להסתובב בעולם. אני מתחיל למצוא את עצמי בכל מיני מדינות, עובד בכל מיני הרפתקאות מטורפות. מה לא עשיתי בעצם? אוקיי. מה לא עשיתי? 5-6 שנים הסתובבת בעולם? 7 שנים. אז למה אתה רוצה להיות סגור בבית האח הגדול? אני חושב שזה המבחן האחרון שלי, אתה יודע? אתה בא פתוח? אני בא פאקינג פתוח לכולם. אני בא גם להתאהב אם צריך. כן, איזה בחורה אתה מחפש? מבחינתי, אנרגיה ואינטליגנציה זה דבר ראשון, שתאהב חייזרים. שתאהב חייזרים? כן, שתאהב קונספירציות, חייזרים. אוקיי, קצת מתחרט ששאלתי אותך את השאלה הזאת, אתה יודע. יש לך אובססיות מוזרות? אני אובססיבי לרקונים. מה הקטע שלך איתם? אני אובססיבי, אני יכול לדמוע מלראות סרטון של רקונים. אתה רציני? אני רציני. טוב, בוא נעצור את זה פה, ונחזור לדבר על הבית. איך אתה חושב שתסתדר בבית? אתה יודע, המסע הזה, הוא בנה אותי. לטייל בעולם, לשבת באיזה הר בארגנטינה, לעשות איזה טרק בפרו, כל האנרגיות האלה, הם אלה שהצמיחו אותי למעלה. והיום אתה תופס אותי בשלב שאני חזק, שאני מודע לעצמי, שאני יכול לעשות כל מה שאני רוצה, ואף אחד לא יעצור אותי. גבירותיי ורבותיי, קבלו את טל! אז זהו, טל, בן 31, מגיע אלינו מרחובות. עוד לפני שהוא הספיק להיכנס לבית, הוא שיתף אותנו בפצע האישי הכי גדול שלו, שהוא מודה שהוא הלום קרב. נכון, וצריך מלא אומץ להודות בזה ככה, מול המצלמות, וכמה זה חשוב שהנושא הזה עלה לכותרות, בייחוד בתקופה המטורפת הזאת שאנחנו חיים בה. מאוד מאוד. טל טס לכיוון הבית, מה זה הולך? הוא טס, הוא רוצה כבר להיכנס. הוא בחור אופטימי, אנחנו שמחים לשמוע, והוא גם מחפש אהבה, אז אולי, אמן, הוא ימצא בבית האח הגדול. שמע ישראל. תפילה אחרונה בבית. או, שלום. היי. וואי. לאט. רק שלושתנו פה? כן. איזה כיף. שוקולד בן תמאסטיק, שלושתנו. מה קורה? איך נעים אתה? מאוד. נעים מאוד. וואי, מתרגש. אני דבור. מה המצב, דרור? איך קוראים לך? טל. טל. איזה חולצה יפה. תודה מותק. וואי, הלחץ. קורא טל. רוצה לשתות? אני לא שותה אלכוהול. אז אני לא יודע אם זה אלכוהול כזה, זה מוגז טיפה. חוץ מזה, אז פעם... אבל לא, זה ענב כזה קטן. יאללה, מה זה קוראים אלה? כבר יצאו. קלטת שדור הוא כבר המארח, הברמן, הוא יודע. אבל עדיין כולם מתרגשים, לחוצים, רואים את זה. אז טל הוא הדייר השלישי שנכנס הערב לבית, ונראה לי שאנחנו יודעים מה עובר לכם עכשיו בראש. מה אתם בדיוק שואלים את עצמכם? מה עם המשימה הסודית? אז שנייה רגע, תעצרו, קהל יקר, גם כאן ברחבה. בפעם הראשונה בתולדות האח הגדול, אין משימה סודית.
כאילו, יהיו משימות סודיות במהלך העונה, אבל הערב אין. עכשיו, לפני שאתם פונים ליועמ"שית של האח הגדול ודורשים משימה סודית, תחשבו על זה רגע. הדיירים שנכנסים הערב לבית, הם לא יודעים שאין משימה סודית. בדיוק, ובגלל זה כל הדיירים שיכנסו הערב לבית יהיו בטוחים שיש משימה סודית, וזה אומר שהם לא יפסיקו לחשוד אחד בשני לראות מה הולך להיות שם. ממש. אני בטוחה שטל כבר עכשיו חושד בדרור ושלי שהם באיזה משימה סודית, או שאולי הוא חושד שהם חייזרים. חייזרים זאת אופציה, נכון? אבל אם אתם חושבים שהאח הגדול לא יכין לדיירים הפתעות, אז תחשבו שוב. Get ready. ועכשיו, בואו נכיר את הדיירת הבאה שתיכנס לבית. היא טוענת שכשהיא נכנסת לאיזשהו מקום, כל העיניים עליה קוראים לה מאור. כשאנשים רואים אותי, הם מתרגשים בדרך כלל. תמיד הייתי בולטת בנוף. אני נכנסת למקום וכל העיניים עליי. וזה מה שיקרה גם מתוך בית האח הגדול. ברור. שלום מאור. שלום האח הגדול. וואו, איזה כיף לפגוש אותך. אתה מתרגש? את האמת שקצת. ידעתי. מה זאת ידעתי? ידעתי שתתרגש. כי? אני לא כאילו יודע כמו כולם. לא בקטע מתנשא. אני מאור ברוכמן, בת 35, מתל אביב, יועצת תקשורת, רווקה +2. זה נורא, זה להגיד גרושה, כאילו סליחה, אף אחד לא גירש אותי. אבל את גרושה. בסדר, אני גרושה, אבל היום אני רווקה +2. וכמה הילדים שלך? 7 ו-11. איזו אמא את? אמא שאוהבת את עצמה. אוקיי. אני לא מהאימהות האלה שכאילו הילדים נכנסים הביתה ויש להם כזה שניצלים וסירים. לא. ומה קורה כשהם רעבים? אפליקציית משלוחים בטלפון. תגידי, בחורה מאוד יפה. מודל היופי. חשוב לך? מאוד, אבל זאת אומרת, אני לא עובדת בזה. מה זאת אומרת? כולם עם ציצי כזה, סיליקון בישבן וסיליקון בשפתיים. את לא עושה כלום? ברור שעושה, אבל איזה טבעית אני נראית. באיזה בית גדלת? גדלתי בבית מאוד מאוד עשיר. כל דבר שרציתי לקנות, קניתי. נשמע כמו ילדות מאושרת. ילדות מאוד שמחה בבית, מאוד מאוד עצובה בבית הספר. מה קרה בבית הספר? היו צוחקים עליי כל הזמן. באמת? למה? הייתי נורא גבוהה, אז קראו לי ג'ירפה. היו יכולים כזה לזרוק לי באמצע שיהיו כזה מור חמור, כאילו זה מצד שני אוכסיה מסריחה כזה. בהפסקות אני הולכת לשירותים, בוכה, יושבת בשירותים עם תא נעול. ככה ביליתי את בית הספר, את ההפסקות, בתוך תא השירותים, משחקת סנייק. ג'ירפה. יאללה, תפסיקי לבוסיה. ואיך התגברת על זה? הבנתי שבאמת לא אכפת לי מה יגידו, לא אכפת לי מה חושבים עליי. ואני החלטתי שמשהו גדול יצא ממני. כאילו אם יש איזושהי דמות שאני רוצה להיות כזאת, ככה אני אהיה. אשת עסקים חריפה, מוצלחת, והפכתי את עצמי להיות כזאת. אז היום כבר לא קוראים לך בשמות? מישהו יגיד לי משהו, אני אקבור אותו עכשיו. אני אמצא את הנקודה תורפה שלך, הנקודה הכי חלשה והכי כואבת אצלך, ואני כאילו סובב שם. אבל בשיא האלגנטיות. למה את רוצה להיכנס לבית האח הגדול? עכשיו אני חיה, לא הבנת? התחתנתי בגיל 23, ילדתי בגיל 24. עכשיו די, עכשיו זה it's my time to shine. ומה עם זוגיות? אני לא חושבת שאתה תצליח להביא מישהו ש... רגע, אני מנסה להגיד את זה בצורה לא מתנשאת. זה בסדר, כבר יצאת מתנשאת, את יכולה להמשיך. ובכל זאת, מה הטייפ שלך? גרוש, יתום. יתום? כן. לא רוצה עכשיו כאילו חם וחמה על הראש שלי. אלמן, כי גם לא בא לי גרושה על הראש. ושיהיה גם הקר. מה חושבים עלייך? עשירה, מפונקת, אליטיסטית. זה נכון. לא, זה לא נכון. זה רושם ראשוני. כשיראו אותי בבית, חושבת שהגענו לב ענק. מה, אני נשמה טובה בגדול. לא אמין.
הבאה שתיכנס לבית היא כבר ממש פה מאחוריי, והיא תיכנס לבית אחרי פרסומת אחת בלבד. כבר חוזרים. אוקיי, ליסן גייז, אנחנו משחקים על ג'רמי עכשיו. זה אומר גם במתפרצת כל הכדורים הולכים אליו. אפרופו מתפרצת, מצד אחד ג'רמי הוא שחקן מעולה, באמת. מצד שני, מה פתאום לבנות רק על שחקן אחד? מה קרה לך, קואוץ'? תראה את מנורה. במקום להשקיע את הכסף שלך עם גוף השקעות אחד, הם מציעים לך נבחרת של גופי השקעות המובילים בעולם. מנורה אול סטארס. נו, אז מה אתה אומר? נשמע מצוין. אז למה אתה כועס? אני מחייך. למה להסתפק בגוף השקעות אחד כשאפשר ליהנות מנבחרת? לראשונה בישראל ורק במנורה מבטחים, מנורה אול סטארס. מודל ייחודי שמאפשר לכם להשקיע עם נבחרת גופי ההשקעות המובילים בעולם. בהשקעות? ברור שמנורה. אתה מחייך? גבירותיי ורבותיי, קבלו את מאור! הופה, זו מאור, בת 35, יועצת תקשורת, אימא לשתיים, ובארבע דקות שראינו עכשיו היא יצאה עם כמה הצהרות מאוד מעניינות, גיא. מאוד, אני רוצה לפנות לכל הגברים הרווקים שצופים בנו עכשיו. אם אתה גרוש, יתום, אלמן ועקר, אז האח הגדול רוצה לשודך לך מישהי מהממת שנכנסת ברגעים אלה לבית. לשמחתנו, אין בבית כרגע גרוש, יתום, אלמן ועקר, אבל האח הגדול תמיד יכול להפתיע. כן, מאור ווינרי כבר בגיל 16, היא כבר זכתה בתואר נערת השנה. ואולי כמעט 20 שנה אחרי, מאור תהיה המנצחת הגדולה של האח הגדול. יכול להיות, והנה מאור בצעדים אחרונים. תכף היא תיפרד מהקהל. נהנית מכל רגע, מנופפת. היא כל כך נרגשת. טוב, בוא נראה איך תעבוד התקשורת שלה עם טל, דרור ושלי. וואו. וואו, אני הרביעית. רגע, אמא, סבתא, ליאת, ליאו ומיכאלה, אני אוהבת אתכם. אמא, לא עשיתי את זה. לא בירכתי אף אחד. באתי מוכנה, חמודה. היוש. היי. ברוכה הבאה. תנק יו, אתם כבר מרגישים בבית? כן, נפל לנו איזה יפה אתה. איזה יפה, את מה השם? נאור? מאור. מאור. מם. איזה יפה. הכל בסדר, שלי. להביא לך לשתות? כן, איזה נפל. יאללה, ביחד. וואו, שמפניה, שקט. שותף מתי? שקרן. שבי. שבי. גם אני. אני קלטתי את המבט שטל נתן בוואן שהוא ראה, וגם את המבט של שלי. המבט של שלי, כן, פחות כאילו, מה מסתכל מאחורי המבט? טוב, אז הבית שלנו, אתם רואים, הוא מתחיל להתמלא, אנחנו ממש לא עוצרים, ממש לא, אנחנו ממשיכים לדייר הבא שייכנס לבית. צופים יקרים, שימו לב, הדייר הבא שייכנס לבית טוען שהוא דייר רגיל לגמרי, וקוראים לו ארז. היי. אפשר להתחיל? אני יכול לשתות לפני רגע? כן. טוב. תשמע, זה מטורף. מה מטורף? אני יכול להסתכל רגע? כן. יו, וואלה, אתם רציניים פה, אה? מה, זה מרגש אותך הסיטואציה הזאת להיות פה? לא, אני כזה, אני קושי מצטלם, אני לא רגיל. אני כזה, לא, זה לא אני ארז, אני רגיל, אני פשוט. פתאום מצלמים אותי לזה, זה לא אני. אני ארז מוגרבי, מבת ים, נשוי לדניאלה, אבא לנאיה. בן כמה אתה? בן 29. צעיר. כן, פרגית עוד. כבר נשוי? אני נשוי מגיל 25, אבל אני עם אשתי מגיל 16. 10 שנים. 10 או 11, עד פסטיבל מינה. 10 או 11. אני אתן עוד שנה, 11. 11. כן. ככה בגיל 16 הכרת אותה? כן. איפה? בבית ספר. טוב שהיא רדפה אחריי וזה, אבל אתה יודע. היא רדפה אחריך. נו מה, הייתי צ'ארמר. רדפו אחריי כולם. באמת? כן. אל תגיד את זה לדניאלה, היא תקרא אותי. לא, אבל עכשיו שהיא תראה את זה, מה היא תגיד?
לא, אני רדפתי אחריה. אתה יודע מה, אני צריך להיות... אני רדפתי אחריה. אתה צריך לחזור הביתה. אני צריך להיזהר עכשיו, אם לא, אין לי איפה לישון. אני יכול, אני שותה עוד מים. אני לחוץ, אתה יודע, אני לחוץ, אני לא רגיל, אני לחוץ. מה אתה עושה בחיים? אני סוכן שטח של פרופילים. מה זה פרופילים? עכשיו אתה בונה בניין. כן. הרי אתה צריך פינות. אוקיי. פינה K, מייקים, פינות 0, דברים שעזרו לבנייה, זה מוצרי גמר. אז בבית אתה אנדימן כזה? תשמע, אני עובד בבנייה, אבל אני לא עכשיו איזה שיפוצניק. אז מי תולה תמונה בבית? רודריק. רודריק מה עושה? רודריק עובד בגולדה. מה? לא. מה הוא עושה בבית שלך? רודריק עושה לי צבע, סדר את המנורות. אז אתה בעצם לא יודע לעשות כלום? אבל אני יודע לבנות לגו. אתה אוהד של הפועל? כל החיים. הפועל זה החיים שלי. עליתם ליגה השנה? כן. ואיך יהיה בעונה הבאה? מטרה שלנו לנצח דרבי. תחשוב, אני 10 שנים. סיימתי בית ספר, התגייסתי, השתחררתי, התחתנתי, נולדה לי אדם ועדיין לא ניצחנו דרבי. אתה מבין? אתה יודע שיש ליגה כשאתה בבית. יש? כן. לא מאמין לך. כן, יש ליגה. בעיה. עשה עסקה, אני ואתה. כן? תשמע, אני מוכן, באמת, אם היום של דרבי ותגיד לי שהפועל ניצחו, מבקש ממך, אני 10 שנים מחכה לדבר הזה, תגיד לי אם ניצחו. אבל אז, בתמורה, אתה שם חולצה צהובה. לכמה זמן? יום שלם. יום שלם? כן. אפשר... מה, צהוב בוהק? צהוב, צהוב. אפילו, אתה יודע מה? חולצה של מכבי, אני מביא לך. בבקשה לו את זה, אני מוכן צהוב רגיל, רק לא מכבי. טוב, עזוב, הבנתי. לא משנה, אני יורד מזה. תן לי לחשוב על זה, אתה יודע מה? עסקאות לא עושים ברגע. אוקיי. חושבים על זה. למה אתה רוצה להיכנס לבית האח הגדול? אני בעצמי לא יודע עוד. תשמע, אין לי עכשיו איזה סיפור חיים, קורע לבבות. אני רגיל, אני ארז. ימים טובים שהשמש במזורחת. אתה יכול לנצח? אתה לא בא בשביל להפסיד. אני בא לנצח, אבל בדרך שלי. איך? ולהיות טוב, להיות אמיתי, להיות כנה. מבאס לראות את זה שכולם שונאים אחד את השני, שכולם טעונים אחד על השני, זה מבאס, זה לא כיף. קצת צחוקים, קצת אהבת חינם. חשוב. אני מאחל לך בהצלחה. באמת? כן. אחלה גבר אתה. כן, אלה הם ימים טובים, שהלבבות מתרחבים, ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים. אז ארז הרגיל מבת ים עומד להיכנס ממש עכשיו לבית, הוא ייכנס לבית אחרי הפסקה של דקה אחת בלבד, כבר חוזרים. האח הגדול, אירוע הכניסה, בחסות המכללה האקדמית נתניה מזמינה אתכם לדבר פתוח עם הסטודנטים והבוגרים ב-23 במאי. השירות של לאומי פתוח 24 שעות ביממה. ככה נוח. מה נוח? חלום. קופצות למים גם בווסת. מודי בודי, בגד ים שסופג הכל, גם מחמאות. תראו מה הבאתי. אומייגאד! אומייגאודה. חדש מטרה, נועם גאודה. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מזמינה אתכם ליום פתוח לתואר ראשון ב-22 במאי. גד ומיד, סדרת רטבים מושלמת לפסטות מושלמות. גד, תמיד מיוחד. צ'רי מובילה את מהפכת הפלאגין הייבריד בישראל. אמרת פלאגין הייבריד, אמרת צ'רי. התחלתי להשקיע IBI? IBI. בהשקעות זה ברור, IBI בית השקעות. נו מריחה יפה, חדש, גבינת עיזים למריחה. פיראוס, בואו נלך על הטעים. Let's keep walking. Johnny Walker. גבירותיי ורבותיי, קבלו את ארז! אז זהו ארז, ארז הרגיל
מבת ים, בן 29, נשוי לדניאלה, הוא מכיר אותה מגיל 16. יש להם ילדה קטנה ומתוקה בשם נאיה. ויש לו את רודריק שעושה לו צבע, מסדר לו את המנורות בבית. גיא, מי אתה חושב שעשה לו את הסטיילינג לכניסה? רודריק או דניאלה? תראי איך הוא מדליק את הקהל. ברור שדניאלה עשה לו את הסטיילינג, ורודריק, רודריק, תקשיב, תעשה טובה. קשר למלהקים שלנו, אנחנו רוצים לבדוק אותך לכניסה השנייה. ארז אולי אומר על עצמו שהוא איש רגיל ופשוט, אבל צועד מולכם לוחם בהנדסה קרבית. מגיע לו על זה, כל הכבוד. כל הכבוד. ארז עושה שלום. ארז שמח ונרגש, שיהיה בהצלחה ארז הרגיל. דניאלה, אני אוהב אותך, את כולם אני אוהב. היי. וואו. היי. שלום. שלום. יואו. איך? איזה הזיה, הוא אמר יואו. חשבתי שהוא אמר לי יואו. לא, יואו. אני ארז. נעים מאוד, ארז. מה נשמע? תביא חיבוק. מה קורה? מחילה, מה נשמע? נעים מאוד, טוב. מה קורה? מה קורה, חכה? וואלה, בסדר, מה נשמע, היי, מה שלומך ארז? שלי? היי, מה ארז. נשמע? אני מאור. אני מאוד. תודה רבה. לחיים מותק. לחיים טובים, לדברים טובים. לחיים. אומרים שקוראים דברו. אמן. שוב. וואו. איזה הזיה. וואו. מטורפים. כן. ארז נכנס, מחבק, חם, הוא כבר בתוך הבית, ואני פה עם דניאלה, אשתו המתרגשת מאוד של ארז. כיף שאת איתנו, דניאלה. במשפט, למה את חושבת שכל המדינה עומדת להתאהב בארז שלה? אימא'לה, הוא הלב הכי גדול בעולם. כמה שהוא מיוחד, כמה שהוא פשוט, בגובה העיניים. אין בן אדם כזה. איזה מתוקים אתם. דניאלה, תודה רבה. אנחנו כמובן נאחל לארז המון בהצלחה, ואנחנו חוזרים אליך, גיא. תודה רבה לירון, תודה רבה לדניאלה, כמה אהבה יוצאת לה מהעיניים. טוב, שימו לב, 5 דיירים כבר נמצאים בתוך בית האח הגדול. יש לנו עוד דיירים בדרך, ביניהם דייר אחד שהגיע אלינו הישר מלוס אנג'לס, ודיירת אחרת שהכריזה מראש שהיא הולכת להיות החתול השחור של הבית. נשבע שככה היא אמרה, והם ייכנסו לבית אחרי פרסומת אחת בלבד. כבר חוזרים, תרימו פעם! תשמעו קטע, נכון לכולנו יש את המגירה הזאת עם הסמארטפונים שאנחנו לא באמת משתמשים בהם, אבל שומרים אותם, שיהיה. מהיום, המגירה הזאת שווה כסף. לא משנה באיזו חברה אתם, כל מי שמחזיר סמארטפון לפלאפון יכול לקבל כסף בחזרה. חדש, ישן, מסך מגע או מסך... עדיף שלא תיגע. כולם אשכרה מקבלים כסף. חדש ורק בפלאפון, פלקש. מהיום לקוחות כל החברות יכולים להחזיר סמארטפונים לסניפי פלאפון ולקבל תמורתם כסף. כן, כן. מחזירים ומרוויחים. פרטים באתר. ככה זה כשאתה לפני כולם. פלאפון. חזרנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר וגם בשבת עם המשך אירוע הכניסה שלנו. גם מחר, גם בשבת ייכנסו לבית דיירים חדשים, אבל לא רק. שימו לב, שימו לב. לא רק דיירים חדשים ייכנסו לבית העונה. זהו גיא, כאילו אנחנו פותחים את זה? נראה לי לירון, בואי נפתח את זה. פתחנו את זה גם קודם עם ירדן אדרי, בואי ניתן את זה. אוקיי, אז העונה ייכנסו לבית גם כמה דיירי עבר מאוד מאוד אהובים. עם דגש על מאוד. יש שיגידו שהם מהאהובים בכל הזמנים. אני חותם על זה. אז כמה ייכנסו? מי הם? מתי הם ייכנסו? כל זה תגלו ממש ממש בקרוב. ועכשיו אנחנו ממשיכים לדיירת הבאה שתיכנס לבית. היא טוענת שמכירים אותה בכל העולם, שבמילאנו כן. רודפים אחרי חתימות, שהיא תיתן חתימות. תכירו את מאי. למה המסכים קבועים? אפשר לראות את עצמי? ואם אני אגיד לך לא? אנחנו נריב. כבר את רוצה לריב? אני תמיד מקבלת את מה שאני רוצה. תמיד. למה? אני מאוד חדה. ואני מאוד עוקצנית. ואני מאוד מתוקה. אבל אני גם מאוד מאוד רעה כשבא לי. ונקמנית. אני ארסית. אני גם יפה. אני שווה. ואני רוצה לראות את עצמי. טוב, קיבלת. I love who I see.
נדיר. אמרת על עצמך נדיר. אתה לא חושב? לא מכיר. האח הגדול אני מיוחדת. כאילו, אם לא הייתי אני, הייתי רוצה להיות אני. אני מאיה רב, בת 19.5, רווקה. איפה גדלת? גדלתי ביבנה. יצאתי מהבית ספר בכיתה י"ב. לא הייתי בנויה לכל המסגרות האלה. היה לי חלום להצליח כדוגמנית. הלכתי להגשים את עצמי, וזה קרה. זה קרה? זה קרה. Lights, camera, action, that's it. אני דוגמנית במסלול האופנה, בכל העולם. אני עוד לא שמעתי עלייך. אתה תשמע, אח גדול, ובחור מכירים אותי. באמת? במילאנו אני הולכת ומבקשים ממני תמונות. וכשמסתכלים אצלך באינסטגרם, מה רואים? רואים הרבה. אני מאוד פרובוקטיבית. איך ההורים מגיבים לזה? אמא התחילה לקבל את זה, ואבא לא בתמונה. איפה הוא? אני לא בקשר איתו 4 שנים. למה? כי אני כועסת עליו, הוא נטש אותי. נטש. אבל בסדר, אנחנו אחרי זה. אנחנו אחרי זה. מה מעצבן אותך, מאי? בחורות קנאיות, צרות עין. אנשים צרי עין, אנשים מתנסים. אנשים שהם אובר עצבניים. אנשים בכללי מעצבנים. אוקיי. עכשיו עליתי על זה. זה עלול להיות בעייתי בבית, כן? כן. אני לא בן אדם של אנשים. מה הכוונה? אני לרוב נורא קרה. והיית רוצה להיות אדם יותר חם? בטח. הלוואי, אבל זה לא יקרה. למה זה לא יקרה? הקור כמו שריון שלי. ומה יקרה כשתורידי את השריון? אז רוב הסיכויים שאני אפגע. ומה קורה כשפוגעים בך? כשפוגעים, הדבר הראשון שאני רואה זה איך אני מחיבה בחזרה. למה? כי למה שתפגע בי ולא תקבל על זה כלום? למה? מגיע לך גם. אז הציפורניים הארוכות האלה הן לא רק ליופי, שולפת אותן. כן. אני מגדירה את עצמי חתולה שחורה. מה? את מביאה מזל רע? טוב, למה? כי יש לי חתול שחור, ומאז שנכנס הוא הביא לנו רק מזל הביתה. מה, מצאת אותו ברחוב? לא, האקס שלי קנה לי אותו. חמוד מצידו. כן. למה את רוצה להיכנס לבית האח הגדול? אני רוצה להוציא את הסטיגמה הזאת ממני, של רק בחורה יפה, בת 19.5, קטנה. את יכולה להתאהב? אני לא יודעת, אנחנו נראה. אני מאוד סגורה כרגע, מבחינת הלב, אבל אני מקווה שיבוא אחד שיצליח לפתוח את זה או משהו. ומה את אומרת? אהבו אותך בבית? לא, לא יאהבו אותי. אכפת לך? לא. לא אכפת לי מה אנשים חושבים עליי, אני יודעת מי אני ומה אני. מי את ומה את? הבחורה הכי נדירה בעולם. כן, אז מאי כבר ממש פה מאחוריי, סופר נרגשת. כולם כאן כבר רוצים לראות אותה, נכנסת לבית, והיא תיכנס לבית אחרי פרסומת אחת בלבד. כבר חוזרים. תקשיבו, לא לי הפעם, לקריין. מתחתנים בקרוב? בנק הפועלים איתכם מהרגע שאמרתם כן. פיתחו חשבון זוגי בבנק הפועלים, הזמינו כרטיס אשראי ותקבלו עד 1,550 שקלים מתנת חתונה מאיתנו. כן, יש לכם 1,550 סיבות נוספות לחייך. רגע, יש עוד. תקבלו גם 1,000 שקלים בהטבות לספקי חתונה נבחרים בקלות אורבניות. כל מה שנשאר לכם הוא להחליט, להקה או די-ג'יי, בופה או הגשה. מזל טוב. כשכל השאר מדברים, אנחנו פועלים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את מאי! זו מאי, בת 19.5 מיבנה, והיא טוענת שהיא הבחורה הכי נדירה בעולם. וואו, לירון, אנחנו ראינו הרבה דיירים ודיירות בבית האח הגדול, אבל דיירת שמגדירה את עצמה כחתולה שחורה, זה עוד לא היה לנו. ותזכרו טוב טוב את החתול השחור שהיא סיפרה עליו, כי איך אומרים אצלנו באח הגדול, חתול שחור שמופיע בכניסה של הדיירת השישית לבית. מופיע אחר כך בכניסה של הדייר התשיעי לבית, ואנחנו לא מכניסים את החתול השחור שהיא קיבלה, כן? מהאקס. לא, אין צורך. טוב, אני חושבת שיש פה מספיק רמזים למה שהולך לבוא. בואו נראה איך עומדים לקבל את מאי לבית. וואש, אם לא מפסיקה לעשות עם היד ככה, זה אומר שההתרגשות היא ענקית. וואו, אני מתרגשת. בהצלחה. אמא! אני לא מאמינה. יואו. אמא!
יואו, אמא לה, אני בהלם. תנשמי. אמא, מה נשמע? ברוך השם. יואו, אני מכירה אותך. באמת, איך את? אמא לה, הכל בסדר. איזה שובליה, היסטרית. יואו, גם אתם. מאי, נעים מאוד. מאי, נעים מאוד. יואו, את קפואה? מה זה? אתה יודע, זה קור בחוץ? לא הייתי בחוץ. אמרתי לך שקר. אימא'לה. שלא תקישי אותי עם הציפורן הזאת. מאי, נעים מאוד. נעים מאוד. תודה, נעים מאוד. יואו, תודה. יאללה, לך. מה נשמע? יואו, לחיים, לבן חיבוק אחד. עוד אחד. כן, כאילו שמת לב, דרור ניגש לכל אחד שבא. דרור המארח, מה לא הבנת? אבל טל לעומתו, אוקיי? עומד. טל המתבונן, טל גבר קלאסי, מסתכל מהצד. ממש, טוב. יש לנו 6 דיירים מעולים בתוך הבית, ועכשיו, בפעם הראשונה בתולדות האח הגדול, גיא, כן. אתה תבחר אם לבית תיכנס דייר או דיירת. וואו, איזה זכות גדולה. תודה לכולם. איזה כיף להגיד את זה בפעם הראשונה בתולדות האח הגדול. אוקיי, אז אני הולך על דייר, ולא סתם דייר, אלא דייר שמודה בפה מלא שהוא טראבל מייקר, וקוראים לו גם ארז. אני מקבל זימון לנבחרת ישראל. בום, צמרמורות בגוף. התרגשות, אתה יודע, מה שנקרא, מה שחלמנו בלילה, פתאום מתגשם. גיל 14, הייתי קפטן נבחרת ישראל, החלום כאילו מתחיל. אתה נראה לי טראבל מייקר בשביל להיות קפטן. טראבל מייקר זה טוב. מה הכדורגל זה? כדורגל זה הכל, מה זה החיים. תשוקה ומשמעת, ולהאמין בעצמך, ולהראות שאתה יכול, ולהראות שאתה מסוגל לסביבה, למשפחה, לכל מי שבאמת תמך בך, וזה משהו שהוא אוהב אותך. בבית מפרגנים? מעטפת מאוד חמה, אבא מאוד מאמין. האמין ביותר מעצמי, בוא נגיד ככה. כן? כן. ומה, אתה כאילו כוכב כדורגל כזה, או ש... תשמע, בפוטנציאל אני כוכב כדורגל. כן. בפועל פחות. אתה מרגיש שאתה החמצה? כן, שיכלתי להיות במקום אחר. בטופ. מה השתבש בדרך? תשמע, החוסר מזל שיחק אצלי הרבה. בסיטואציות מסוימות שהייתי צריך פתאום לפתוח משחק מכריע, שאני יכול מפה לבנות קריירה קדימה, פתאום פס האחרון של האימון אני נפצע. מה זה אם זה לא חוסר מזל? אני מבין את חוסר המזל, אבל לך אין חלק בזה? אני לא טלית שכולת חלת, כן? אני יודע שעשיתי הרבה טעויות, ואני יודע שלפעמים הייתי צריך לא לפתוח את הפה ולא לדבר. באיזה מקרים? היה מקרים. תשמע, אני ומאמנים זה סיפור אהבה. זה מה שנקרא נשיקה סתירה. למה? כי מה עשית? כי, תשמע, בחדר הלבשה אני בחור מאוד שואב. בחדר הלבשה בא אליי, ואנשים באים אליי. חדר הלבשה בא אליי? כן, היה מקרים שכן, שאתה גורם לכל הקבוצה פתאום להתהפך על המאמן, ופתאום זה, נכון? זה בעייתי, כאילו נראה לי שמאוד כיף איתך כשטוב לך. נכון. ומאוד לא כיף איתך כשרע לך. הגעת בנקודה. מה אני אעשה? ימים יגיד. אבל אני מאמין שיהיה לנו כיף. איך אמא שלי אמרה? שאתה רוצה, אתה יכול הכל. יש לך קטע עם ההורים. כן, מאוד רגיש אליהם. אתה ילד של אמא או של אבא? יותר ילד של אבא. למה? אתה מגיל 7, כל הדרך הולכים ביחד. הנסיעות באימונים, ההלוך חזור הזה, עם אבא לבד באוטו, זה היה תרפיה בשבילי. זה היה הפסיכולוג שלי. ואף פעם לא הרגשתי איתו שאני לא יכול להגיד לו משהו מסוים. חוץ, ועכשיו, שאני קצת על הקסקס עם הכדורגל. לא הגשמת את החלום שלך? לא. אתה מאוכזב? כן. שלא הגשמתי את החלום של אבא שלי, שזה שאני אצליח בכדורגל, ואחרי זה מאוכזב מעצמי. בסוף אני מרגיש שכן, שהחזבתי. אז אתה בן 28. אמת. רווק. רווק. מתי היית בזוגיות פעם אחרונה? לא הייתי בזוגיות אף פעם. למה? לא מצליח להגיע לזה. בשלב האחרון, בורח אחורה בספרינט. אולי אתה מקדים את זה שהיא תזרוק אותך. אי אפשר לזרוק אותי. איפה הביטחון הזה? סמוך עליי, אפשר לזרוק אותי. אז איפה אתה גר היום? עדיין עם ההורים? לא גר בבית. הלוואי שהייתי גר בבית, למה יש כמו בבית. מה זה אומר? שאיך זה עוד? יש לי 2 אחיות, יש לי אמא, אני אוכל, מנקים, מבשלים, מורידים לי נעליים, מה אני צריך יותר מזה? אז מה יקרה בתוך בית האח? במשהו תצטרך לעזור. יעשה שאוהב, מה, לא בעיה, סתדר. וכלים תעשה? בעיה. תהיה במטבח? תלוי, יהיה מי שמעניין במטבח.
אם יש מישהי מעניינת, יכול להיות שאני אהיה פה מדבר. אוקיי. מי סוג האנשים שאתה יכול להתאמת איתם בתוך הבית? וואו, שאלה יפה. תל אביב עם מתנסים כאלה. שמה, יגידו לך, יושב בצד הכדורגלן מאור עקיבא? אפשר להגיד יושב בצד הכדורגלן מאור עקיבא. אתה מדמיין מישהו אומר לי יושב בצד הכדורגלן מאור עקיבא? אף אחד פה לא יעזור לנו. אתה יכול להיות הקפטן של הבית? אני אהיה הקפטן של הבית. לא בקטע של אני עומד ואני אגיד להם אני הקפטן, כן? כן. יבוא לי לבד. בכדורגל הפסדת. באח הגדול תנצח? באח הגדול נצליח יותר. אין מאמן שם, לא? יש אותי. בסדר. תזרום איתי. אוקיי. להצלחה, ירד. הצלחה גם לך. מאמן. אז ארז, הטראבל מייקר עומד פה ממש מאחוריי. אני שומע ממש את דפיקות הלב שלו עד לכאן. הוא מאוד מתרגש והוא ייכנס לבית. אחרי פרסומת אחת בלבד, כבר חוזרים. בנקים, אתם כבר שנה מדברים על מהפכות, וזה נהדר. תודה, תמשיך. אם אתם באמת בעניין של שירות, תנו ללקוחות שלכם לישון בלילה, ולדבר ביום בוואטסאפ עם הבנקאי האישי שלהם. כמו אצלנו, וואטסאפ. ככה בני אדם מדברים. ואז הלקוחות לא יקבלו מכם את התחושה הזאת של לא לפנות אליי, לא לדבר אליי. אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי. איזה כיף איתי. וואו, חוויה ממש. ממליצה לך. סליחה? לא לפנות אליי, לא לדבר אליי. אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי. איזה כיף איתי. וואו, חוויה ממש. ממליצה לך. והיום הבנקאי האישי זמין לכם גם בוואטסאפ. וואטסאפ לבנקאי. חוויה ממש. מזרחי טפחות. כוכבית 8860. גבירותיי ורבותיי, קבלו את ארז! זהו ארז, כדורגלן בן 28 מאור עקיבא. והוא הארז השני אגב שנכנס הערב לבית. נכון, אבל בניגוד לארז הרגיל, ארז איסקוב אומר על עצמו שהוא טראבל מייקר כבר באירוע הכניסה, וזה אומר שהוא כנראה יהיה טראבל מייקר גם בתוך הבית. כן, אבל טראבל מייקר עם המון חן וקעקועים. את יודעת שכל המשפחה של ארז מקועקעת על הגוף שלו. אז אולי ארז לא הצליח לקחת אליפות ככדורגלן, אבל הוא לגמרי מסוגל לקחת את האליפות כאן בבית האח הגדול. בסדר, הנה הוא נכנס, שיהיה בהצלחה ארז. יאללה. אהלן, אהלן, מה נשמע? מה קורה? מה קורה? מה נשמע? שלום. מה העניינים? מה נשמע? אח שלי, ארז איסקוב, מה קורה? הכל טוב? אהלן, ארז איסקוב. לא. איך? מה העניינים? מה נשמע? מה קורה? ארז איסקוב. היי, מה מה העניינים? אני ארז. היי, מה קורה? יש לנו 2 ארז? 2 ארז? זה לא קרה לי. זכית, אחי. ארז בארז. איך אתה? בחיים לא קרה לי. אני לא יכול לספר לך על ההתחלה אחר כך. נו, אל צריך. תומאס. בחיים זה לא קרה לי. זה רך טוב. כן, אהב. בחיים, לא בבית ספר, לא מה בצבא. זה, כמה אנחנו? וואי, איזה נעל מגניבה. דרור יאהב אותה. לא. טוב, נראה שהדיירים שמחו לראות את ארז יורד המדרגות. ארז וארז. התרשמו מהבוסם שלו, וראית את המבט של מאי, היה שם משהו, נכון? היה איזה סאבטקסט במבט. איזה בחינה, איזה משהו. ורק בשביל זה האמת שווה כבר עכשיו להזמין את ערוץ 26, ערוץ האח הגדול, שיחזור לשדר הערב. אנחנו לא עוצרים, צופים יקרים. הדיירת הבאה שתיכנס לבית עשתה מילואים בעזה. הרמטכ"ל בכבודו ובעצמו העניק לה שם דרגות וקוראים לה תרצה. קוראים לי תרצה. ההורים שלי חשבו שזה שם נדיר. כשאתה שומע תרצה, מה אתה מצפה בכלל? שבת 40, אולי דתייה אפילו, גננת. אתה לא מצפה לי. אז אני תמיד אהיה הפתעה. מי לא אוהב הפתעות? עולה חדשה? אני לא עולה חדשה. ההורים שלי עשו עלייה בארצות הברית. המבטא הוא לא ארצות הברית. גדלתי קצת עם צרפתים. זה כזה דברים שהתבלבלו בדרך. ווואלה, זה מה שיצא. אוקיי. את נולדת בישראל? נולדתי בישראל. אוקיי. בעיר העתיקה בירושלים. ואיזה ילדה היית? הייתי ילדה עם פה מאוד גדול. מה זה אומר? תמיד עשיתי מה שאני רוצה. אף אחד לא יכול להגיד לי לא. גם אם אמרו לי לא, זה לא עניין אותי. אני מעדיפה להגיד סליחה ולאשר בבקשה. גם בצבא. עשיתי מה שאני רוצה בצבא, הכרתי את האנשים הנכונים. מה עשית בצבא? הייתי קצינת לוגיסטיקה בצבא.
היית בעזה? בטח שהייתי בעזה. לא מפחיד? לא. היה לי כיף מאוד. זה מלא אדרנלין, אני אוהבת את זה, אין מה לעשות. יש איזה רגע שאת זוכרת משם? קיבלתי הענקת דרגה. ממי קיבל? קיבלתי מהרמטכ"ל, מהרצי. וואו, מה, הוא נתקע? הוא בא, לחץ לי יד, היה מנומס. הסמקתי את חיי, יאללה שלי. הייתי כולי מסריחה כבר, אבל היה טוב. איך זה להיות שם בת אחת עם כל כך הרבה גברים? אני אוהבת את זה, זה לא מזיז לי. אחד לבחורה יש כוח על גברים. מה לעשות? יש לי כוח על זה. האם אני אשתמש בו? גם אני אשתמש בו. יופי זה מתנה. לא אם נתן לי אופניים, אני לא ארכב עליהם. אוקיי. ואחפתי. כן, אני יפה. האם זה הופך אותי לבן אדם אחר? חד משמעית לא. אני מכירה מלא אנשים יפים שהם מכוערים רצח מבפנים. אתה לא מכיר? מה יקרה איתך בתוך בית האח הגדול? את יודעת כמה בנות יפות יהיו שם? אין לי מתחרות. אתה יודע למה? למה? כי אני לא בתחרות הזאת. בהצלחה, את בחורה יפה, על הכיפך, מיוחד לך מחיית כפיים גם כן, חיים שלי. אלוהים בירך גם אותך, איזה יופי, שתי נשים יפות. אבל בגדול, את מסתדרת עם בנות? הן לא אוהבות אותי. אני לא סומכת על בנות. אני לא מאמינה שיש שם משהו טהור בין בת לבת. אתה יודע, אישה לאישה מלכה, יאללה, לא היה אישה לאישה מלכה אף פעם. פילגש תמיד הייתה גם אז בשנות הטרפפו. הם בחיים לא הסתדרו. אז עם הבנות לא תסתדרי בתוך בית האח הגדול. נכון. עם הבנים, אני מסתדרת כמו כפפה על יד. החבר הכי טוב שלי הוא גבר. איש הסוד שלי לא יודעת. הייתי הורגת מישהו, הייתי מתקשרת, וואלה, הרגתי מישהו. הרגת מישהו? אתה לא תדע. אתה תרצה שבדרך כלל חברות בין גבר סטרייט לאישה זה... זה הסיבה שאני אוהבת הומואים. אין על הומואים ביקום. אתה מבין? הם גם חברות טובות והם גם לא נשים. גאוני! 75% מהגברים הומואים. או עם פוטנציאל להיות הומו. ואת מחפשת גבר שהוא... בלי פיקפוק. מה הטעם שלך? אני אוהבת גברים של פעם, אם היה חוטב עצים, הייתי הולכת. וואלה, קונה אותי. תוכל לנצח באח הגדול? חד משמעית, כן. אני לא רקקנית. אני מאוד כנה ואמיתית. אתה יודע מה קורה לאנשים שהם להקים תחת? מה? יש להם חרא בפה. את חצופה. אני לא חצופה. אני אומרת את הדעות שלי. אני אמיתית. אני גזענית לכולם באותה המידה. אז תרצה באה לפרוץ גבולות, והיא הכי הייתה רוצה לפרוץ עכשיו לבית, אבל היא תצטרך לחכות עוד קצת, כי היא תיכנס לבית אחרי פרסומת אחת בלבד. אל תלכו לשום מקום. הקוסמטיקאית שלי צדקה. עם תכשירי KB Pure אני רואה תוצאות. אור פנים בריא, חלק וזוהר, זה כרטיס הביקור שלי. אני לא מתפשרת. תוצאות זה שם המשחק. היום זה לא סוד. קוסמטיקאיות בעולם יודעות. הפתרונות המדעיים של KB Pure פשוט עובדים. הפורמולות החכמות ומחקרים קליניים הובילו לתוצאות פורצות דרך. KB Pure, הקוסמטיקאית שלך כבר יודעת. גבירותיי ורבותיי, קבלו את תרצה! אז עוד תרצה בת 22 מירושלים, עד לא מזמן עשתה שירות מילואים מאוד ארוך בעזה. תרצה מאוד מודעת לשם שלה ומאוד מודעת ליופי שלה, והולך להיות מאוד מעניין איתה בתוך הבית. כן, כמו שראיתם, תרצה יודעת מה זה לגדול בתוך בית מלא באנשים. היא גדלה בעיר העתיקה יחד עם 6 האחים והאחיות שלה. תרצה מודעה שהיא בחיים לא עבדה בשום עבודה אחרת חוץ מהשירות הצבאי שלה. לצערה לא מכירים בשירות בבית האח הגדול בתור עבודה מועדפת, אז היא לא תוכל לקבל איזה, את יודעת, מענק שחרור שלה. זה נכון, אבל אם היא תצא האחרונה מהבית בסוף העונה, אתה יודע, היא תזכה במענק הרבה יותר גבוה ממענק השחרור. כן, יש אופציה למיליון. והנה תרצה מגיעה אל דלת הכניסה שלנו. בוא נראה איך הדיירים יגיבו לשם המאוד ייחודי שלה. תרצה. הרבה בהצלחה, תרצה. וואליה. מה עושים?
איזה פחד. לא. תנשמי. איזה מאלפת. איזה יופי. שלום. אמא'לה, אני מתרגשת ברמות, שומעים? איך קוראים לך? אהלן, קוראים לי תרצה. תרצה, איזה שם אני דרום כפר עלייך. אהלן, תודה, איך חיכיתי שמישהו יגיד לי דבר כזה? אהלן, זה מושל יפה. תודה. אהלן. איזה מבטא יש לך? לא, אני ישראלית עם הרבה... זו דיקציה, אני סתם מתרגשת. מה נשמע? אהלן. את רוצה חדיה? כן, שלום. הנה, דרור, תן לה. וואו, אוקיי. השם עבד טוב. לא רק השם, גיא. זה לא רק השם. בסדר, זה, את יודעת, בכל ארז זאת. עומד שם, מסתכל, בוחן, טל, בוחן. לא, ארז מאוד התרשם איך תרצה יורדת במדרגות, זה בסדר. כן, לגמרי, אין ספק שאפקט השם של תרצה עבד על השנייה הראשונה. נראה לי בכלל שתרצה הולכת מאוד להשפיע על הבית. עושה רושם. בכל זאת, זאת התרצה, אגב, עליה גם אפשר להגיד, בפעם הראשונה בתולדות האח הגדול. הופה. יש תרצה. ואנחנו ממשיכים לדייר הבא שהגיע אלינו. כדאי שתקשיבו טוב לאינפורמציה הזאת, כי הוא הביא פעם חתול שחור לחברה שלו, וקוראים לו חן. איזה טלטלים. מסודרים, לא? כן, נראה לי מצוין. אני רואה פה בהשתקפות, הצגה. אתה יכול להתחיל. כן? כן. אני חן קראוניק, בן 23, מעוטף עזה. מאיפה אתה בעוטף? מקיבוץ בארי. אז אני אשאל אותך את מה שכולם בטח שואלים אותך. איפה היית ב7 באוקטובר? ב-6:29. ישנתי במיטתי היפה. ישנת? ישנתי. עד מתי? 9:30 בבוקר. 3 שעות קורה משהו בקיבוץ שלך? ואני ישן. לא שמעתי כלום. והתעוררתי בשיחת טלפון מאמא. חן, יש מחבלים בקיבוץ, אבא יצא להילחם, לבדוק מה קורה איתו. מה אתה אומר לה? אני אומר לה שאני אוהב אותם. הוא אומר לה, תעשי שמע ישראל. ומאותו רגע אני מתחיל לפעול. מה אתה עושה? אנסה לחלץ כמה שיותר אנשים. אנשים מספרים לי שזה נרצח, שההוא נרצח. 2 אחיות שלי לבד, אמא שלי יש לה בבית מחבלים. תשמע, זה פשוט חוסר אונים אחד גדול, שפשוט לא יודע מה לעשות. אני אוכל את עצמי מבפנים על השעות האלה שלא התעוררתי. כי מה? כי לא הספקתי להיפרד מאבא. אבא שלי היה רבש"ץ של הקיבוץ. הוא מאוד אהב וזה ממש הרגיש שזה הייעוד שלו. הוא היה הכי ציוני בעולם, הוא אהב את הקיבוץ, הוא אהב את המועצה, הוא אהב את האזור. הייתם קרובים? וואו. היינו הכי קרובים בעולם. אבא שלי זה הכל בשבילי באמת. מרגיש לי כאילו טס לחוף שאבא עדיין לא חזר. הוא לא חוזר. ואנחנו מחכים לו ומחכים לו, והוא פשוט לא חוזר. מכיתה ד' הוא מלווה אותי בכדורסל. הוא היה הסוכן שלי, המאמן שלי, הפסיכולוג שלי. זה גם בגלל זה עד היום לא חזרתי לשחק כדורסל. פשוט קשה לי עם העובדה שאני פשוט אחזור לעלות לשחק ואני לא אראה אותו ביציאה. כי מה יקרה אז? כנראה ייתן לי את החותמת הסופית לזה שאבא נהרג. אז מה איתך היום? חזרתי לבארי. זה הבית, זה הלב שלי. שם נולדתי. ומה עכשיו? הכנסתי את סגן רבש"ץ בבארי. שמע, זה להסתובב עם הרכב ביטחון, זה כל מה שהוא עשה, להסתובב עם נשק, עם מדים כל היום, להיות בקיבוץ, לעזור. ומה עם הכדורסל? עוד לא חזרתי לשחק, אבל הקמנו קבוצת כדורסל בעוטף. ואתה כאילו יושב ומשחקים, ואתה מסתכל על המשחק מהצד ונקרא לי הלב. פשוט חפש את אבא שלי ביציאה. והוא לא שם. למה לכבד את האח הגדול עכשיו? האמת, בפעם הראשונה שבאתי אליך, איך שהגעתי לתל אביב נחת לי פרפר על הכתף. אמרתי, זה הסימן מאבא שכנראה זה הצעד הנכון. ואיך תהיה בתוך בית האח הגדול? יהיה מצחיק, אני אהיה מעניין. אני אביא אווירה טובה לבית, אווירה שמחה, אווירה כיפית. כן? אתה כזה שעושה שמח? הארץ של הקיבוץ. הפרפר, אתה
תביא אותו איתך לבית? את הפרפר ואת הלב. עם מה היה לך קשה? זה פעם ראשונה בעצם מאז 7 באוקטובר שאני אהיה בנתק מוחלט במשפחה שלי. אבל בסדר, יהיה טוב. תדאג לי להביא לי מדי פעם איזה סיר של אמא, ככה טוב, של איזה בכה או משהו. מדי פעם? באיזה עולם? בסדר, משימה בשבילי, מה קרה, נו? קיבוץ בארי בכל זאת, לא? גבירותיי ורבותיי, קבלו אתכם! אז זהו חן, בן 23, מקיבוץ בארי, ואני חושבת שאין ברחבה שלנו עין אחת יבשה אחרי מה שחן סיפר ושיתף אותנו הרגע. כל כך מרגש לראות אותו כאן, אחרי כל מה שעבר. חן צועד פה מול כולם, סופר נרגש, עם החיוך הכובש הזה על הפנים. ממש ככה, וכולנו מקווים שהחיוך הזה לא ירד לו מהפנים. חן הבהיר לאח הגדול שהוא לא רוצה שיעשו לו פה הנחות בעקבות מה שהוא עבר, וזה חשוב לו. כן, כן, רגע, אבל הוא ביקש סיר דבחה של אמא שלו. בכל מקרה, האח הגדול לא ארגן לכן סיר דבחה, אבל הוא כן הכין לו הפתעה אחרת. היא סקרנית, והנה הוא נכנס לבית האח הגדול. בהצלחה חן. בהצלחה חן. מה נשמע? היי. באלוהים שאני ידעתי, בספר תורה שלי. היי. מה קורה, אחי? היי, מה קורה? Long times. זה חזק! שבר אותי הזה. יעדין איתו, הלו. מה שלי, מה קורה? הוא פרק אותי. מה המצב שלי? קוראים לו חן? ארז, קוראים לו חן אגב. פאקינג גאד. בואי לי. למה? לא, גדול. לא תביאו לי משהו לשתות, להוריד את הפעם. נראה שאני... תודה ברבה. למרות שהוא הרביץ לך את המבילה, אתה מבין? וואי. וואי וואי, אתה ראית את הפרצוף של מאי. בוודאי. ועכשיו די עם החרוזים, די. צופים יקרים, אז כן. מאי וחן מכירים, הם אקסים. עכשיו אנחנו לא הולכים לעשות מזה עניין שהם אקסים, כי זה כל כך 2022. אחי, ואני כל כך הולכת לראות ערוץ 26 הלילה, כל כך. וכדאי לכם מאוד להזמין אותו אם אתם רוצים לראות בשידור חי את הלילה הראשון של הדיירים שלנו בבית. וואו, הפרצוף שם של מאי, וואי. כל הצופים של האח הגדול יודעים הרי שהלילה הראשון בבית הוא לילה לבן. איך אפשר לישון? כולם בהתרגשות שיא. אף אחד לא מצליח להירדם. ועכשיו אנחנו ממשיכים לדיירת הבאה שתיכנס לבית. יש לה תואר בקרימינולוגיה, וקוראים לה לורן. אני לורן אופוקו גוזלן עם סני. איך? לורן אופוקו, א' ו' פ' ו' ק' ו' גוזלן עם סני. מה זה אופוקו גוזלן? אני חצי מרוקאית, חצי גנאית. מה? מה נחמד, נדיר. ועם סני זה השם משפחה של בעלי, זה השם החדש שלי. אהבת את השם משפחה שלך? תשמע, אני חשבתי שלי הרבה יותר קל שאני אתחתן, כן? שאני אכיר איזה לוי, לא יודע, משהו קליט. אז אני רוצה לעשות את עם סני. זה יהיה מושלם. אז חמי הסכים לדבר, בעלי עדיין בתהליך, עוד טיפה אני אשכנע אותו שזה טוב גם לא. נראה שאת די שולטת בבית, כאילו באנרגיה. מה פתאום? לא. ממש לא. בעלי הוא הסנטר, בעלי מה שהוא אומר זה קדוש. אוקיי. פשוט בדרך כלל הוא משתכנע למה שאני חושבת. ואז זה מאמן. זה תמיד ככה במערכת היחסים שלכם? אני תמיד באה לו עם הפתעות חדשות, מקום מגורים. מה זה מקום מגורים? מצאתי דירה נדירה ברמלה, הייתי אש עליה, ורציתי לעבור לגור שם. אמרתי לו, מתן, מה דעתך לעבור לרמלה? נראה לך? אני ממש לא. אמרתי לו, טוב, אחרי כמה ימים, אמרתי לו, מתן, בוא סיבוב לבאר יעקב, יש פה שכונה חדשה, נדירה. בוא. לקחתי אותו לרמלה, הוא לא ידע שזה רמלה. עלינו לדירה, הוא ממש מבסוט, אני גם אומרת לו, יש פה אנרגיה, מה זה טובה? והוא מאוד התלהב. ביציאה, חזור, אמרתי לו, ממי, היינו ברמלה. זה לא באר יעקב, זה רמלה. אתה מבין? זה לא שהוא עשה מה שאני רוצה, הוא אהב את הדירה. את עבדת על בעלך, על מיקום המגורים. תשמע, אני לא עבדתי עליו, אני כיוונתי אותו לדרך הנכונה ביותר בשבילו. איזה מזל שיש לו אותי. מבשלת? כן. מה, מבשלת טוב? נדיר. מה בעלך אומר על האוכל שלך? הכי טעים. כל פעם הוא אומר לי, עכשיו יצא לך הכי טעים. אין עליו בעולם הזה. אין. ומה הדבר שאת הכי אוהבת לאכול? דברים רגילים.
פתיתים אני די אוהבת, בצד איזה איבר. מה זה איזה איבר? איברים פנימיים. פחות אוהבת הבשר טחון, אני אוכלת המבורגר ודברים כאלה, אבל אם אתה שם לי את זה ליד איבר, זה מושלם, זה מושלם. תנסה. כאילו, לא יודעת מה את אוכלת? לא צריך לחקור ולשאול איפה זה בדיוק ממוקם באנטומיה של הפרה, מה אכפת לי? טעים לי, כשר, אוכלת. בעלך גם אוהב חלקי פנים? תשמע, היום הוא אוהב. למה, מה היה פעם? נגיד, אני לא נוטה ישר להגיד, יש לך קורקבנים בצלחת, זה נשמע מלחיץ קצת. אתה מבין? אז אני אומרת לו, אמא שלי עשתה שוארמה. אוכלים, נגמר הצלחת נדיר, חיים שלי, זה הקורקבנים. אתה מבין? כאילו, אני הכל מנגישה לו, שיהיה לו הרבה יותר קל. מתייחס אליו קצת כמו ילד. מה פתאום? לא חושבת שאולי מתישהו יימאס לו? לא, חס וחלילה. מה זה היה? זה ביטול הגזרה. מה? אם אומרים משהו שהוא רע, אז צריך לבטל את הגזרה. אז מנקים, משך באוזן, וזה כאילו, זהו, זה עובר. יש לך עוד אמונות תפלות? לא יותר מדי, יש לי מלח בכיס, אבל... מה יש לך? מלח בכיס. עכשיו? עכשיו. אפשר לראות? בטח שאפשר לראות. איך את תהיי בלי בעלך? יהיה לי מאוד קשה. קשה לי בן אדם מאוד, הוא מאוד מאזן אותי. אנחנו מאוד קשורים. אז למה את לא באה איתו? למה לא מה? למה את לא באה איתו? אל תגזים. אל תגזים. כפיים. מה פתאום? שיגעון. איזו דיירת את תהיי בבית? הזוכה. קמפרי. את יכולה לזכות? חד משמעית. למה? א', אני הכי חמודה שיש. חמודה? כיף איתי. חמודה? אני לא חמודה, אתה צודק. אני לא חמודה בכלל. בואו לא בהתחלה, אף פעם לא אומרים עליי למה לא אומרים עליי שאני חמודה? לא יודע. זה לא פייר, כי אני באמת חמודה. אני לא חמודה? את אחלה חמודה. כן, אז לורן היא הדיירת הבאה שתיכנס לבית ממש עוד רגע. אנחנו נגלה אם היא הביאה איתה קצת מלח נגד עין הרע, אולי שום בצל, לבונה, וזה יקרה אחרי הפסקה של דקה אחת בלבד. צופים יקרים, וחוזרים. האח הגדול, אירוע הכניסה, בחסות אוניברסיטת בן גוריון בנגב מזמינה אתכם ליום פתוח לתואר ראשון ב-22 במאי. קבלו עד 4 חודשים מתנה בביטוח המקיף לרכב, וגם כיסוי פגושים ב-77 שקלים בלבד. פרש, דפים לרענון חלל הפה במבחר טעמים ללא סוכר. פרש כמו אוויר לנשימה. בדיו יונדאי טוסון, גם בגרסת הייבריד אקסטרה לארג'. תראו מה הבאתי. אומייגאודה. חדש מטרה, נועם גאודה. מסיבת מועדון במשביר. אחד ועוד אחד על אלפי פריטים במגוון מחלקות. לחברי מועדון, משביר. צ'רי מובילה את מהפכת הפלאגין הייבריד בישראל. אמרת פלאגין הייבריד, אמרת צ'רי. Let's keep walking. ג'וני ווקר. הקיץ מתחיל עם סטיץ' בקולנוע. לילו וסטיץ', רק בקולנוע. ב-23 במאי מדברים פתוח ביום הפתוח עם הסטודנטים והבוגרים של המכללה האקדמית נתניה. גד ומיד, סדרת רכבים מושלמת לפסטות מושלמות. גד, תמיד מיוחד. גבירותיי ורבותיי, קבלו את לורן! אז זו לורן אפוקו, גוזלן, עם סני, חצי מרוקו, חצי גאנה, היא מגיעה אלינו מרמלה. מה אתה אומר, גיא? איך ביה שקית עם מלח באוטפיט המהמם שלה לדעתך? ברור, לירון היא לא יכולה בלי. הנה עוד כמה דברים שכדאי לכם לדעת. לורן היא עובדת בתור קצינת ביטחון בעיריית תל אביב. כבר היה לנו כאן פקח מעיריית תל אביב, נתנאל, שהגיע עד הגמר. כן, עם כל הכבוד לקהילת הפקחים, לורן היא קצינת ביטחון. אוקיי, סליחה. היא גם הייתה בעברה שוטרת. היא טוענת שהייתה מחלקת דוחות, אבל בקלאס. מה יהיה עם לורן שהיא תקבל כנסות מהאח הגדול? היא תנגב, תמשוך באוזן ותבטל את הגזרה. יפה, והנה לורן מגיעה לדלת הכניסה. מאוד מעניין אותי לראות איך הדיירים יקבלו אותה. הצלחה לורן. מתן, אני אוהבת אותך. וואו.
שלום לכולם. אמא שלי. מה קורה? וואו, תראו איזה יפות אתן. היי, נעים מאוד, לורן. איזה יפה. תודה רבה, גם אתן, לורן. לורן, את כמו קליאופטרה בפרה. תודה. איזה יפה. יומי, איזה לחץ הפה שלי יבש. איזה יפה, וואו. יו, זה פלסטיק. זה גבס, זה נשבר. היי, נעים מאוד. היי, נעים מאוד. מה קורה? שלום. היי, מאמי. כל הכבוד לחיים שלי. שלום. וואי, תודה. לורן. מה זה? כן, אז לורן מאוד מאוד נרגשת שם בתוך הבית, ואני נמצא פה עם בעלה של לורן, מתן. שמע, מתן, את הלב שלך, לורן, הצליחה לכבוש, אוקיי? תגיד, איך היא תצליח לכבוש את הלב של כל המדינה? מה היא תעשה? מה הקסם של המתן? אני קודם כל אגיד שנכנסה מתמודדת הכי מיוחדת שהייתה בתוכנית הזאת. אין דברים כאלה, לא בגלל שאשתי, תתכוננו כולם להתאהב בה בעזרת השם עד הגמר שתצא אחרונה מהבית. איזה נשמה אתה, תודה רבה מתן. בהצלחה ללורן, ואנחנו חוזרים אלייך לירון. תודה גיא ותודה מתן. יש לנו עוד דיירים מדהימים בדרך לפה, וגם תקשיבו טוב, האח הגדול בכבודו ובעצמו ידבר איתנו וייתן עוד פרטים על דיירי העבר שיכנסו לבית. פרסומת אחת בלבד וחזרנו. תשמעו קטע, נכון לכולנו יש את המגירה הזאת עם הסמארטפונים שאנחנו לא באמת משתמשים בהם, אבל שומרים אותם, שיהיה. מהיום, המגירה הזאת שווה כסף. לא משנה באיזו חברה אתם, כל מי שמחזיר סמארטפון לפלאפון יכול לקבל כסף בחזרה. חדש, ישן, מסך מגע או מסך... עדיף שלא תיגע. כולם אשכרה מקבלים כסף. חדש ורק בפלאפון, פלאקש. מהיום לקוחות כל החברות יכולים להחזיר סמארטפונים לסניפי פלאפון ולקבל תמורתם כסף. כן, כן. מחזירים ומרוויחים. פרטים באתר. ככה זה כשאתה לפני כולם. פלאפון. חזרנו, ואנחנו נהיה כאן, שימו לב, גם מחר עם המשך אירוע הכניסה. קודם כבר סיפרנו לכם שגם מחר ייכנסו לבית דיירים חדשים, וגם רמזנו על דיירי עבר אהובים מאוד מאוד שייכנסו. מאוד מאוד, וממש עוד מעט האח הגדול בכבודו ובעצמו ידבר איתנו וייתן עוד פרטים. ועכשיו אנחנו ממשיכים לדייר הבא שהגיע אלינו, הישר מלוס אנג'לס. קוראים לו גלעד. I like to be in לוקח לי בדיוק 5 דקות להבין שאני הורס את הדברים שלי, מדבר עם אשתי, ואומר לה, אנחנו טסים לאמריקה. אני גלעד, בן 35, אב ל3, במקור מיבנה, אבל בעשור האחרון מתגורר בלוס אנג'לס. אתה נשוי? גרוש. אז הילדות שלך ביבנה? איזה ילד היית? ילד בעייתי. ואני מגיע ממשפחה שראיתי בה כסף, ראיתי מכוניות, ראיתי רמת חיים טובה. ואמרתי שככה אני גם רוצה לחיות. אני גם רוצה לטוס, אני גם רוצה לגור בבית יפה, אבל לא באמת היה מי שהאמין בי, שאמר לי, צא, אני מאמין בך, לך תכבוש את העולם. אז מה אמרו לך? סתום את הפה, יאללה, סתום. לך תהיה נהג משאית. איך הרגשת עם זה? ידעתי שאני לא הולך להקשיב לאף אחד. אני הולך להגשים כל החלומות שלי. אני מתחיל לנסות להיות עצמאי. חנות נעליים, חנות בגדים או חנות טלפונים. לא היה רע. אבל זה לא היה מספיק. מה הביא את השינוי? יום אחד בא אליי, חבר ילדות. הוא אומר לי, תשמע, אני טס לאמריקה. אני אומר לו, אמריקה? שמבחינתך זה חלום בכלל... לא חשבתי על זה אפילו. זה נשמע לי ענק. אבל כאילו הרגשתי בשיחה הזו, משהו בבפנים שלי בער בי. ומאותו רגע, החיים משתנים. אתה מגשים את החלום האמריקאי. ב6 שנים האחרונות יש לי חברה של קונסטרקשן, של בנייה. אני חי בדירה מאוד יפה. יש לי אוטו שלא עלה לי בדמיון שאני יום אחד אסע על אוטו כזה. בוא נגיד שלא חסר כלום ברוך השם. היום שאתה מאוד מצליח. אלה שלא האמינו בך פעם, מה יש להם להגיד? הם מסתכלים מהצד והם מבינים שהם טעו. אני סולח, אבל אני לא שוכח. אתה בדרך כלל בן אדם כזה? כן. אני שקט, אבל אני גם מאוד חד כשצריך. ברגע שאני אראה שאתה חוצה גבול מסוים, שאתה מדבר לא יפה, שאתה פוגע, אתה תבין מהר מאוד שאתה לא יכול להתנהל איתי ככה. מהר מאוד.
אתה רווק כרגע, נכון? כן. אתה יכול להתאהב בתוך בית האח הגדול? אני מחפש משהו שאני לא חושב שהוא קיים היום. מה זה אומר? מישהי עמוקה, מישהי מכילה, היא לא מתעסקת בשטויות. איזה אבא אתה? אני אבא הכי מושלם בעולם. יש לי קשר מיוחד עם הילדים שלי, זה הדבר היחידי שמאזן אותי ולא נותן לי להישבר. אבא, אני אוהב אותך. אבא, I believe in you. לא יהיה לך את זה בתוך בית האח הגדול. זה יהיה לי הכי קשה. אני יכול להתמודד עם הכל, אבל אני יודע שזה יהיה לי מאוד קשה. כמה שנים אתה בלוס אנג'לס? עשור. ואתה מאושר? זה כלום מזהב. יש לך הכל, אבל אין לך בעצם כלום. אתה מגיע לאיזשהו מקום שאתה שואל את זה, כאילו, המחיר הזה באמת שווה את זה? אתה מתגעגע הביתה? אני שרוף על המדינה שלי. בגלל זה אני גם פה עכשיו. כי משהו בי מבין היום שזה הבית שלי, יש לי פה את המשפחה שלי, ואני רואה את ההורים שלי מתבגרים לבד. זה גומר אותי. אני רוצה להיות שם בשבילם. ובנוסף, הילדים שלי, החלום שלהם זה לגור במדינת ישראל. והם יבואו איתך? חד משמעית. אחי, אני אוהב לחזור הביתה. זהו, אתה הולך על זה? אם אני אוכל בעזרת השם באמת להיות פה, להתפרנס בכבוד, להיות עם המשפחה שלי פה, להביא את הילדים שלי לפה, חלום שמתגשם. מבחינתי אפילו יותר מהחלום האמריקאי. אז אני מזמין אותך לתקופת התאקלמות בבית האח הגדול. בריכה, כבר יש. בריכה יש. נתחיל מזה, לא? איך אני אוהב לחזור הביתה. אז גלעד הגיע אלינו מהחופים של לוס אנג'לס, הישר לבריזה של הרי ירושלים, הוא ייכנס לבית אחרי הפסקה של דקה אחת, כבר חוזרים. האח הגדול, אירוע הכניסה, בחסות הגיס אוברנייטס, חיתול רך בטכנולוגיית קוויק דריי, מותאם לשעות השנה. הגיס, we got you baby. תראו מה הבאתי. אומייגאד! אומייגאודה. חדש מטרה, נועם גאודה. סיפרתי לך שהתחלתי להשקיע IBI? בהשקעות זה ברור, IBI בית השקעות. תמי 4 גאה להיות חלק מהמשפחה הישראלית, ועכשיו מחיר מיוחד לזמן מוגבל. חוגגים יובל בצבן. עד 50% הנחה על תכשיטים נבחרים ומתנה בכל קנייה. כפוף לתקנון. אאודי דייז, אירוע מחירות על מגוון דגמי אאודי, 18 עד 23 במאי באולמות התצוגה. מצלאוי מציגה, פרויקט הרימון קריית אונו, פנטאוזים אחרונים בתנאים מיוחדים. מצלאוי. נו מריחה יפה, חדש, גבינת עיזים למריחה. פיראוס, בואו נלך על הטעים. אין שירות כמו בבינלאומי. כאילו יש, בבינלאומי. The new Hyundai Tucson, גם בגרסת הייבריד אקסטרה לארג'. גבירותיי ורבותיי, קבלו את גלעד! זהו, גלעד. בן 35, גרוש, ואב לשלושה. שהגשים את החלום האמריקאי, ועכשיו הוא רוצה להגשים את החלום הישראלי שלו, וזה אומר לנצח באח הגדול ולחזור לגור כאן. וגלעד לגמרי משוכנע שהוא מסוגל לעשות את זה, כי לטענתו לא יהיה דייר כמוהו בבית האח הגדול. ושימו לב, בתיכון גלעד שבר שיא ישראלי בתור שחקן משחקי מחשב. בתואר כזה גדול, לא נותן לך כלום באח הגדול. ממש כלום. לגלעד יש אקסיט מאוד מפורסמת, תקשיב. וואלה. היא לא בבית האח הגדול כרגע. מי זאת? לא יודע, אתה יכול לקרוא באתר ובאפליקציית רשת 13, כתוב שום מקום. מצוין. גלעד טוען שהוא אובססיבי לשיער שלו, אני מזדהה, עד כדי כך שהוא יפסול משימה כדי לסדר אותו. ההצהרה הזו יכולה לסבך אותו, את יודעת, באח הגדול. ממש, גלעד, בהצלחה, דלת נפתחה. שלום לכולם. אהלן. זה יפה, סוף סוף. אהלן. גלעד, נעים מאוד. גלעד, נעים מאוד. גלעד, נעים מאוד. מה נשמע? טוב, מה איתך? גלעד, מה קורה? עשיתי לך לייק מות. ראיתי את הלייקים, כן, ראיתי, תודה. חכה מה הולך לקרות לך. אהלן. אין לה, איך? גלעד, נעים מאוד. גלעד. נעים מאוד, לורן. לורן, נעים מאוד, גלעד. עשיתי לך לייק, בוא תן לי אוויר. עשיתי לו לייק. עשיתי לו לייק. אני עשיתי לו לייק. אחלה גלעד, גלעד הוא הדייר ה-11
סער שנכנס הערב לבית האח הגדול, ואני פה עם שירה, שהיא חברה מאוד טובה של הדיירת הבאה שתיכנס לבית, ולדיירת הזו קוראים אליה. שירה, במשפט, למה הצופים שלנו צריכים להתכונן? וואו, להכל מהכל. אליה היא באמת האחות הגדולה שכולם הייתם רוצים שתהיה לכם. היא קוראת בטירוף, היא חכמה, היא חדה. היא תהיה פשוט נראה לי הכי מושלמת בעולם, וכיף שכולם יוכלו ליהנות ממנה. שמעת האח הגדול? האחות הגדולה. יש מה לצפות, מעולה, שיהיה בהצלחה לאליה. אנחנו חוזרים אליך, גיא. תודה רבה לירון, תודה לשירה. צופים יקרים, אנחנו לא עוצרים. אנחנו מקווים שאתם מוכנים לאליה ולדיירים נוספים ולהודעה של האח הגדול שתרים פה את כולם דקה אחת. ממשיכים. הפרסים בתוכנית מתנת במעדניות רמי לוי 100% בשר טרי. קונים חכם, קונים רמי לוי. השואב שוטף הרשמי של בית האח הגדול, דרימי X50 אולטרה, מדלג מעל כל מכשול. לזרוק אותו אחרי כל כך הרבה שנים? מה פתאום? רכשתם מוצר חשמלי חדש, מגיע לכם פינוי של הישן למחזור חינם. מה עם מחזור אלקטרוניקה? הקוסמטיקאית שלי צדקה. עם תכשירי KBPU אני רואה תוצאות. ככה זה כשיש על מי לסמוך. הקוסמטיקאית שלך כבר יודעת. מה את אומרת? שנתגלגל מפה ביחד? המקסיקני כבר מזמן לא מדובר רק בטורטיה. הקיץ מתחיל עם סטיץ' בקולנוע. לילו וסטיץ', רק בקולנוע. מתנת הגיס אוברנייטס, חיתול רך עם שכבת ספיגה ארוכה במיוחד בטכנולוגיית קוויק דריי, כדי שהלילה שלך ושלנו יהיה נעים, יבש ושקט. הגיס, we got you baby. I like you like tic-tac-toe. Every step we take is tic-tac-toe. Damn. Watching you 24/7. הצינור, הערב, בערוץ 13. אתם כבר שריינתם את מחר בערב לחלקו השני של אירוע הכניסה, נכון? שריינו לירון, ברור שהם שריינו. ועכשיו, אחרי שכבר דיברנו עם הפסטי שלה, הגיע הזמן שגם אתם תכירו את אליה. בילדות שלי באמת היו לי תחומי עניין שונים. עניין אותי סרטים וספרים, ומאוד אהבתי את זה שהיה לי משהו שהוא רק שלי, ואני יכלתי לחיות את כל השנים האלה באמת בעולם אחר. כל הילדות שלי הייתי הולכת ברחוב, והייתי ממש מדמיינת שאני כאילו בפנטזיה, בעולם של הארי פוטר. שלום אליה? שלום האח הגדול. מה העניין עם עולם הפנטזיה? ממה ניסית לברוח? לברוח מהמציאות? למה? כי אני חושבת שהיו לי שנים בילדות שהיו קצת יותר מורכבות. היו הרבה דברים שלא הייתי מאוד בנוח איתם. למה את מתפתרת עכשיו? תפחד ממה יחשבו עלייך? אני לא רוצה שיקטלגו אותי בתור משהו מסוים. למה? יש סטיגמות? בטח שיש סטיגמות. שקשה לך איתן? לא קשה לי איתם, ברמה היומיומית. אני חושבת שדי שמעתי הכל, אבל אני מגיעה לכאן בשביל שבאמת יכירו את אליה. ואם זה נופל הסטיגמות, אז כאילו, מה עשינו בזה? אוקיי. אליה, מה את עושה בחיים? אני דוגמנית ויוצרת תוכן. איזה תוכן את יוצרת? אני עושה תוכן שהוא על החיים שלי. בעיקר הרבה דברים על גברים. אני אוהבת לקחת את זה למקום יותר ציני, הומוריסטי, הומור של לאו דווקא אנשים מבינים. חשבתי שהיא חושבת שההומור שלי משונה. וכאילו את בסדר עם זה? כן, יש מצב שהוא באמת משונה. ומה סבתא שלך הייתה אומרת על הלוק שלך? משונה. קשורה לסבתא שלך? מאוד. במובן מסוים יש לי שתי אמהות, רק לא לסביות. שהייתי אמא שלי וסבתא שלי. ומה עם בן זוג? אני עדיין רווקה מאז הפעם האחרונה שהייתי בזוגיות. איזה גבר את מחפשת? טוב. איזה גבר טוב? הלב? כן? טוב. אוקיי. 180 מטר.
אוקיי. ומעלה. שיהיה לו לב טוב או שיהיה מעל 1.80 מטר? זה לא מספיק? זה מכסה את כל הסקרה. הבנתי. מסקרן אותי איך תהיי בבית. נראית לי נחמדה, רגועה. תשמע, אני בגדול בן אדם סבבה. אני נחמדה. אבל אני יכולה להיות כלבה. בתוך הבית, מה יעצבן אותך? הרבה דברים שקשורים לתהליך שעברתי. זה נראה לי הבטן הרכה שלי. מה הכוונה? הדרך שבה אנשים מנסים לכופף את הדבר הזה נגדי בדברים הכי קטנים בשביל לנסות לפרוע. איך תתמודדי עם זה בתוך ביתך הגדול? אני מדברת מאוד בפתיחות על התהליך שלי. אוקיי. אבל אני אדבר על זה כשלי יתאים. הרבה שנים התעסקתי בלהסתיר את עצמי ולהיות זאתי עם האוזניות שהולכת עם הראש למטה ובסוף תלך לישון עם הראש שלה מלא במחשבות. ואני לא רוצה להיות כזאת יותר. אני פאקינג מגניבה, אני פאקינג מהממת, ומגיע לכולם לדעת את זה. גבירותיי ורבותיי, קבלו את אליה! זו אליה, דוגמנית ויוצרת תוכן מתל אביב. אליה קצת מכירה את המצלמות והפלאשים שיש עליה עכשיו, רואים גם אגב בכל ההתנהלות שלה. נכון. היא כבר הופיעה על שלטי חוצות באיילון. אליה גם מוכנה כבר לכבוש את העולם הגדול חוץ מעברית, היא דוברת אנגלית, גרמנית וקצת יפנית. כן, אליה היא מעריצה מושפעת של הארי פוטר, ביונסה, זה גם מסביר את השיר הכניסה שלה. כן, כמו שראיתם, היא רוצה גבר עם לב טוב ומעל 1.80 מטר. טוב, לכל הגברים בבית יש לב טוב, אבל מה הבעיה של אליה עם גברים מתחת ל1.80 מטר? אנחנו נראה איך זה יתפתח. יואו, אמא, אני אוהבת אותך. של אלון לפני מהרפת. רוחה הבאה כפר עלייך החיות, ואני איתך, ואת נראית $1,000,000, תלשני. נעים מאוד, אני אליה. זה אליה, יפהפייה. היי, אליה, מה נשמע? תודה. וואו, אליה. וואו. המערפת, איזה שם נדיר. תודה, אימא, איזה יפה את שלום. יואו, שלום. אליה. מה נשמע? מה נשמע? היי, ארז. וואו, זה יפה הסילואט. היי, נעים מאוד, אליה. נעים. כן, איפה הראש של ארז יסקוב? הוא נראה קצת, לא יודע. הוא שאל את עצמו כמה שאלות. הרבה מחשבות. אז אליה היא הדיירת ה-12 שנכנסה הערב לבית, ויש עוד דיירים מעולים שהם בדרך לכאן. ויש לנו גם, שימו לב, הודעה רשמית מאוד דרמטית מהאח הגדול, לגבי דיירי העבר שהם בדרך לכאן. כן, כן. אבל עכשיו, בואו נכיר את הדייר הבא שיכנס לבית, תכירו את נתנאל. כל אחד יש את הרצון הזה שיהיה לו את המשפחה שלו, את המקום הבטוח שלו, את הבית שלו. אני עם השנים למדתי להבין שבית זה בלב, זה איפה שאתה בוחר שהבית שלך יהיה. והרבה שנים חיפשתי את הבית הזה, וגם היום אני מחפש אותו. למה חיפשת? לא היה לך את המקום הבטוח הזה? את הבית? בוא נגיד שגדלתי בבית לא כל כך קל. תסביר. בגיל 9, יצאתי פעם ראשונה מהבית. מגיעים אנשים שאני לא מכיר, מציגים את עצמם שהם מהרווחה, ואז הם אומרים לי שאני הולך למקום מוגן, למקום בטוח, ואני חושש. כי מה אתה מבין? אני מבין שאני הולך למשפחה אומנת. ואז במשך חצי שנה אני בבית של אנשים שאני לא מכיר, שאני לא סובל. אנשים שאומרים לי מתי אני אשן, מתי אני אוכל, כמה אני אוכל. קשוח. קשוח זה מילה יפה. אז אחרי חצי שנה באומנה, אתה חוזר להורים. ואיך אז היה בבית? לפעמים האווירה בבית הייתה מאוד טעונה, ומספיק שהייתי ב5 דקות מאחר. הדלת של הבית הייתה נשארת סגורה. מה זה סגורה? לא פתחו לך? כן, נשארת סגורה. דופק על הדלת, בועט בדלת, צורח לשכנים, צורח לכולם, הדלת של הבית הייתה נשארת סגורה. כי מה עשית? היה פעמים שהייתי מספיק שאני לא מביא משהו מהסופר, שביקשו ממני,
או שהייתי גורב עם המגב, ולא הייתי נותן מכות עם המגב כמו שצריך, וזה הייתי חוטף על זה. ובסופו של דבר אתה מתעייף מלבכות ומלצרוח, ומלדפוק ולבעוט. אז אתה הולך לחפש את עצמך. איפה? יש ימים שאתה על ספסל באמצע חוף, באילת, ואין לי איפה לישון. לא מפחיד? מפחיד מאוד. אבל ברחוב אתה לומד להסתדר. או שאתה טורף או שיטרפו אותך. ולפעמים גם טרפו אותי. יש לך הרבה צלקות? יש לי הרבה צלקות צבועות בצבע. מה זה 5? 5 הפעמים בחיים שהייתי ברחוב. 5 התקופות הכי מגעילות בחיים שלי. מה למדת מהתקופות האלה? שלא צריך להיות תמיד. כי מה? כולם אינטרסנטים. כן? אתה לא סומך על אנשים? לא. קשה לי לקבל אהבה. למה? כי זה לא היה בילדות. תמיד חיפשתי אחרי אהבה, תמיד חיפשתי שאוהבו אותי ושיראו אותי. מתי בכלל קיבלתי את עצמי? מתי למדתי או הקשבתי, רק הזנחתי את עצמי? אתה מבין שאתה עומד להיכנס לבית עם אנשים חדשים. מה יקרה שאחד יגיד לך, תקשיב נתנאל, אני מת עליך. מה אתה צריך? כלום. לא מאמין לך. אז זה נתנאל שנראה בבית? בחור עם הילדות הקשה שלא סומך על אף אחד? זה ממש לא מי שאני בא להיות, ואני ממש לא באתי להתמסכן. אז מה אתה בא להיות? מי שאני, כמו שאני, איך שאני, בדרך הכי טובה שאני יכול להיות. בדיוק כמו שאני. אני בא להיות זה שיחבר בין כולם ויגשר והחבר של כולם, אבל גם אם מישהו קצת יעצבן אותי, אז יצא לי יעקב, ויוצא לי יעקב. אני בן אדם אימפולסיבי לפעמים. כן? כן. כבר לא חולם להיות המלך, לא חולם להיות כלום. רק להיות עצמי. אני כל הזמן רואה אותך סביב הדלת הזאת שלא פתחו לך. ואני רוצה להציע לך 2 דלתות שיפתחו בפניך. דלת של בית האח הגדול, ודלת חדר האח הגדול, שתמיד תהיה פתוחה בשבילך. כן, אתה תהיה שם בשבילי? כן. שאלה אם תסמוך עליי. אני אשתדל. יש מישהו כזה בכלל? שאתה סומך עליו? כן. הוא נמצא במראה תמיד. אז האם מאחוריי עומד המנצח הגדול של העונה פה ברחבה? מאוד אהבו את מה שראינו עכשיו על נתנאל, אבל מה יחשבו עליו הדיירים בבית? אנחנו נגלה מיד איך שנתנאל ייכנס לבית. זה יקרה אחרי פרסומת אחת בלבד. כבר חוזרים. Watch me rise, watch and learn. Iconic, you know what I mean. Iconic, iconic. To ball, to high, to bright to be. Big mood, big look, big energy. I move like Naomi, eyes on me. Come and show me what you see. Kate is in the mirror, fierce and free. Iconic. אייקוניק ביעל של ביה. קולקציית הערב החדשה, עכשיו בחנויות ובאתר. רנואר. גבירותיי ורבותיי, קבלו את נתנאל! זהו, נתנאל, בן 25, מגיע מאילת, עם סיפור חיים מאוד לא פשוט, אבל הוא ממש לא רוצה שתרחמו עליו. נתנאל הוא ראפר ודי-ג'יי, שם הבמה שלו זה צ'אקי, ויצא לו לעבוד עם כמה תותחים כבדים בסצנה כמו נס וסטילה ורון נשר. מוכשרים. יש לו 49 קעקועים ולב אחד שבור ממישהי שהוא נפרד ממנה לא מזמן, אבל הוא מאוד ישמח להכיר מישהי בבית האח. יש בבית כמה בנות, נראה לי שמאוד מאוד ישמחו להכיר אותו. תשמעי, יש לו הליכה קולית, חבל על הזמן, איך הוא עושה את המובים. והנה נתנאל מגיע לדלת הכניסה. הוא כבר יודע מן הסתם שיש כמה דיירים בתוך הבית, אבל אין לו מושג שיהיה בהצלחה. בוא נראה איך יקבלו אותו הדיירים, שיהיה לך הרבה בהצלחה נתנאל. אמא שלי היקרה, אורל, סבתא קלרה, משפחת ינק, אוהב אתכם מלא מלא ושיהיה לנו בהצלחה.
איזה יפים אתם. וואו. נתנאל, נעים מאוד. וואו. אח שלי, נתנאל, נעים מאוד. אתה יודע, אין לי טק, די. די, מה עושים ממני? אח שלי. נתנאל, נעים מאוד. אח שלי. נתנאל, נעים מאוד. נתנאל. נתנאל. אתה יודע, אני שלי כל דבר. נעים מאוד. אני מאילת. רגע, אני מייבש את אח שלי, אהוב. שלי, הכל בסדר. אח שלי ארז. איך אתה? נתנאל, נעים מאוד. תרצה, היא הסמיקה או זה האיפור? מה, בתור... נראה לי שהיא הסמיקה. הסמיקה, זה לא הבלש. אוקיי. צופים יקרים, קהל כאן ברחבה, שנייה רגע. יש לנו 13 דיירים בבית האח הגדול ועוד דיירים בדרך, אבל אנחנו רוצים לעצור רגע, חייבים לעצור רגע. אנחנו לא שוכחים. אנחנו לא שוכחים שאנחנו אחרי 592 ימים של מלחמה. ובעזה ישנם עדיין 58 אחים ואחיות שלנו חטופות וחטופים. ו58 החטופות והחטופים שלנו שעדיין נמצאים בעזה חייבים, פשוט חייבים לחזור הביתה כמה שיותר מהר. כולנו כאן, עוד היום, בדיוק. עוד היום אנחנו כולנו איתך. כאן מקווים ומתפללים שיום השחרור של כולם כבר יגיע, וגם שכל הלוחמים והלוחמות שלנו יחזרו הביתה בשלום. אמן, אמן, אמן. אמן, אמן, אמן. דקה אחת, ואנחנו ממשיכים. הפרסים בתוכנית מתנת והמודחת הערב, האמבטיה המתפוררת שלכם. עכשיו בעוז קרמיקה, קולקציית אמבטיות עוצרות נשימה. עוז קרמיקה, הבחירה של המעצבים והאדריכלים. נמאס לכם להתפשר על אותם השטיחים שיש לכולם? למה שלא תעצבו שטיח מקורי שהוא 100% אתם? צמר שטיחים יפים. דיירי האח ישנים במזרוני נסט, מבית רסטורניק אמריקאי. נסט, unbox your dreams. טרמינל איקס, שופ נאו. סימנס מציגה מכונת הכביסה החכמה מסדרת IQ 700. תכונות מתקדמות שעושות יותר בשבילכם. זה הזמן שלכם. א' א' מראות, מעצבים חלומות שקופים. סטודיו 770, עיצוב יוקרתי ואיכותי מהיצרנים המובילים בעולם, בהתאמה אישית ובלי פערי תיווך. סטודיו 770, מהבריכה בבית האח, לבריכה בבית שלכם. לוקספול, בנייה, התקנה והחזקת בריכות שחייה. לוקספול, החלום שלכם, המומחיות שלנו. הצינור, הערב, בערוץ 13. האח הגדול, אירוע הפתיחה, חזרנו. בתוך הבית יש כבר 13 דיירים חדשים, ואתם כבר מזמן יודעים שמחר בשידור חי ייכנסו לבית עוד דיירים, אבל אין לכם מושג מי. אין לכם מושג מי, ולכן ממש עכשיו שימו לב, האח הגדול בכבודו ובעצמו עומד למסור לכולם הודעה רשמית שתעשה לכולם קצת סדר סוף סוף לגבי מה שהולך לבוא. אז כולנו כאן, בואו נגיד ערב טוב לאח הגדול. ערב טוב. איך אירוע הכניסה עד עכשיו? נפלא. אהבתם את הדיירים החדשים? מאוד. מצוין, כי יש עוד דיירים בדרך. אתם יודעים, יש משהו אחד משותף לכל הדיירים והדיירות שנכנסו לבית האח הגדול. אף אחד מהם לא רוצה להיות המודח האחרון. זה שמגיע רק למקום השני. אתה הדייר שהגיע למקום השני. ותמיד הייתה לי פינה בלב לדייר שישב שם ליד הזוכה או הזוכה, והיה הכי קרוב לניצחון. לכן, החלטתי לתת הזדמנות שנייה לשני דיירים שכבר היו כאן בבית האח הגדול, אך סיימו במקום השני. ועם שני הדיירים, אני לא אגלה לכם עכשיו. האם זה דייר שהדיירים החדשים צריכים להיזהר ממנו? או דיירת שהדיירים החדשים צריכים להיזהר ממנה? אין לי מושג. אני כן אגיד לכם שזה מתחיל כבר מחר.
וואו, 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 צופים יקרים, אתם שמעתם נכון? האח הגדול מתכוון לתת העונה הזדמנות שנייה לשני דיירי עבר, אבל אלה לא סתם דיירי עבר, אלא שני דיירים שסיימו במקום השני בעונה שלהם. מי הם שני הדיירים הוותיקים שיזכו בהזדמנות שנייה? אתם מוזמנים לנחש, יש לכם 18 אפשרויות בסך הכל. בסך 18. הכל. לא נורא. וחשוב להעביר את העניין הזה, הם לא נכנסים לסוף שבוע, בטן גב, טיקי טקה, לא, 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 לא. הם נכנסים כדיירים מן המניין, והם מגיעים עם מטרה אחת בלבד, להשיג את הניצחון שהם לא הצליחו להשיג בפעם הקודמת. עד כאן החלק הראשון של אירוע הכניסה שלנו. מחר אנחנו ניפגש כאן שוב עם החלק השני של אירוע הכניסה, עם דיירים חדשים שיכנסו לבית, ונגלה מי הם דיירי העבר שיחזרו לכאן לקבל הזדמנות שנייה. איזה מרגש זה לקבל הזדמנות שנייה. בעוד חצי שעה בדיוק ערוץ 26, ערוץ האח הגדול לייב, ישיק את שידוריו. מחר בשתיים קובי מחט מחכה לכם עם הדוח היומי, עם החדשות, הכותרות הכי חמות מבית האח הגדול. ואם אתם חייבים לדעת מה קורה בבית, בכל רגע ייכנסו לטיימליין של האח הגדול באתר ובאפליקציית רשת 13 ותישארו מעודכנים בכל מה שקורה בבית. ועכשיו, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לדייר הראשון שייכנס מחר לבית. ערב טוב, גיא לרר. מתרגש, אה? אתה מוכן לזה אגב? אתה בשל? בוא נראה אתכם, אתם תמיד מאיימים. בסוף אני באמת אבקש להיכנס לבית האח הגדול, ואז נראה אתכם מה תעשו. אולי תזכה במיליון. האח שמע אותך. יכול להיות כיף ענק, אבל ברצינות לראות אתכם. אתם נראים נפלא. אני עם אותה חליפה מהעונה שעברה, אל תכעסו.